ערב טוב לכולם. השיעור הזה יהיה לעילוי נשמת אסתר בת כוכבה ולעילוי נשמת שמעון בן רחנה, להצלחת כל משפחת סיני וכלל עם ישראל. הסבתא אסתר בת כוכבה עליה שלום הייתה, ברוך השם, צדקת, אוהבת שבת, מכבדת שבת, בעלת מידות, ברחה מהמחלוקות, הייתה לה אמונה חזקה, טהורה בבורא עולם. זה היה הדור הקודם. הסבות שלנו והסבתות שלנו, כמעט כולם היו ככה. אבל כשמסתכלים עלינו, בלשון עדינה יש הרבה מקום לשיפור. כשרואים את הסבתות שלנו, מה הם היו ומה הם היו מוכנות לעשות כדי להישאר צנועות וקדושת השבת ואהבת השם, ושרואים הדור שגדל פה בארץ לאט לאט נטש את התורה, נטש את השבת, שכח מבורא עולם, לאט לאט בלי להרגיש נהפכנו לעוד עם באומות העולם, כמו כל הגויים. הם לא שומרים שבת, אנחנו לא שומרים, הם אוכלים מה שבא להם, גם אנחנו. לצערי הרב, ממה שאני רואה בתור אחד שמסתובב הרבה בעולם, הגענו למצב כזה שרובנו יש לנו פחות אמונה מהגויים. זאת אומרת, הגויים יותר טובים מאיתנו מבחינת אמונה בבורא עולם. אין כמעט אף מקום שתמצא ערבי שהוא לא מאמין בבורא עולם. בלתי אפשרי. זה חלק מההווי, מהתרבות היומיומית. גם אלה שלא הולכים להתפלל במסגד. אם מישהו יבזה את הקדוש ברוך הוא בתוכנית טלוויזיה בארצות ערב, המדינה תעלה באש. ופה במדינה הזאת רומסים את התורה יום ולילה, כל מיני שמאלנים, שונאי ישראל, ערב רב, שונאי השם, שונאי כל דבר שמריח ממנו יהדות. מתוכנו יצאו האנטישמים הכי גדולים בעולם, פה היום, פה בארץ. וזה קרה לנו בגלל שעזבנו את דרך אבותינו. שמע בני מוסר אביך ואל תיטוש תורת אמך. זה היה צריך להיות הפוך. שמע בני מוסר אמך ואל תיטוש תורת אביך. מי מלמד את התורה? אבא. נכון? האבא מלמד את בנו, זה החיוב על האבא. למה שלמה המלך כתב הפוך? כי באמת עיקר החינוך של האדם זה בא מאמא שלו. ודוד המלך בעצמו מעיד על זה בתהילים, אנחנו קוראים את זה בהלל, מה הוא אומר? אומר, אני עבדך בן אמתך. הוא מדבר על עצמו, אני העבד שלך, בורא עולם, בן אמתך, השפחה שלך זה אמא שלי. למה לא אמר, אני עבדך בן עבדך? אבא שלו היה גדול הדור, ישי, צדיק יסוד עולם, הרב הכי חשוב בעולם, אבא שלו היה. אבא שלו היה אחד מארבעה אנשים שלא חתרו מעולם. חטא אחד לא עשה כל החיים. לא יאומן. דוד המלך הוא סנדוויץ'. אבא שלו לא חתה מעולם, והיה לו בן כזה גם. קראו לו כלב. היה לו גם אבא שמעולם לא חתה, וגם בן שמעולם לא חתה. ואף על פי כן, מתוך השלושה, ישי, דוד וכלב, את מי מעריצים הכי הרבה? דווקא את דוד, ממנו יבוא המשיח, בזכותו. דוד המלך. דוד המלך היה מלומד בייסורים. מגיל קטן חשדו שהוא ממזר. נידו אותו, הרחיקו אותו מהבית. אמרו לו, לך עם הצאן, תהיה בערים, תהיה לבד. הייתה לו נשמה מאוד מיוחדת, הוא היה מוזיקאי מדופלם, נגן בחליל, בנבל, בכינור, מוזיקאי, לא היה קונסרבטוריון ללכת ללמוד מוזיקה כמו היום, תווים, כל הדברים האלה.
לבד הכל הוא למד, לנגן בכלים האלה, זה לא פשוט. הייתה לו נשמה, הוא היה שם את הכינור עם המקל שלו, ואיך שהייתה מגיעה רוח צפונית בחצות הלילה, חצות לילה אקום להודות. זה היה נופל על הכינור, שעון מעורר, שעון מעורר של לפני 3,000 שנה. וזה היה עושה חריקה כזאת, ראיתם שפוגע המקל בכינור, הוא חורק, מקפיץ אותו. כמה היה ישן? 30 דקות ב-24 שעות. 30 דקות ב-24 שעות. שנת סוס. סוס ישן בעמידה מקסימום חצי שעה. שנת סוס. אביד המלך היה ישן כסוס, אבל הזהיר אותנו לא להיות כמו סוסים. שנאמר, אל תהיה כסוס כפרת. מה זה אל תהיה כסוס? מה רע בסוס? יש חיות הרבה יותר גרועות מסוס. מילא היה אומר, אל תהיה ככלב, אל תהיה כחזיר, אל תהיה כנחש. אז מיד היינו מבינים. לא כל כך חיות בעלות מעמד טוב. כלב אמנם הוא מאוד נאמן לאדם, הוא מוכן למות בשבילו, אבל כלב זה חיה הכי טמאה בטבע. מכל השני מיליון סוגי בעלי חיים, כלב זה הבהמה, החיה, היצור הכי טמא שיש בעולם. יותר מחזיר, יותר מנחש. למה? שנאמר, יש אזהרה. מה אזהרה? שאסור לקחת אתנן זונה או מחיר כלב ולהביא אותו לבית המקדש. מה הפירוש? אדם הלך לעשות עבירה עם אישה, נתן לה עירבון, כמו שהיה יהודה ותמר שחיסתה את פניה. עכשיו רוצים לקחת את העירבון הזה, לתת אותו תרומה לבית המקדש. שנאמר, אתנן זונה, שבחור אמר לא להביא את זה לבית המקדש. אל תביא לי כאלה דברים נדבה. ומחיר כלב. אם אדם עכשיו עשה חליפין, אחד יש לו כלב והשני יש לו כבשה. אומר לו, בוא נחליף, קח את הכלב שלי, תן לי את הכבשה. הכבשה זה מחיר הכלב, זה קניין חליפין. רוצה להביא את הכבשה הזאת לבית המקדש. נדבה. שבחור אומר לו, לא רוצה את הכבשה הזאת, לך תביא כבשה מהשוק. הכבשה הזאת הוחלפה מכלב. כלב זה דבר טמא, אסור להכניס זכר ממנו לתוך בית המקדש. לפי הקבלה זה מביא תומה בבית, כתוב בשולחן ערוך אסור לגדל בבית כלב רע, מי שיש לו חצר, ניחא, אבל בתוך הבית ממש לא מומלץ. כתובים על זה הרבה דברים. הגלגולים של הרשעים הכי גדולים שמגלגלים אותם בחיות, מי שנגזר עליו להתגלגל בגלגול של חי, יש ארבעה סוגי גלגולים, יש חי, צומח, דומם ומדבר. מדבר זה בני אדם, מתגלגל בחזרה בבן אדם בעל בחירה חופשית, שיכול לבחור אם להיות צדיק או רשע. יש צומח, מתגלגל בתפוז, בתפוח, בעץ, בעלה, מתגלגל בתוך צומח. יש בתוך חי, כלב, חתול, נחש, שור, שפן, כל מיני גלגולים בחיות. תשאל, מה שייך לגלגל בן אדם נשמה אלוקית בתוך כלב? אז מה העונש? שעכשיו הוא מסתובב בחוץ ויורד עליו גשם והוא מחפש בפחי זבל מה לאכול? זה העונש? מה פתאום? כלב לא סובל מזה שהוא מחטט בפחים. להפך, זה בשבילו מסעדה 5 כוכבים. אדם סובל. אדם שגר ברחוב ישן בספסל והוא מחטט בפחים מה לאכול, מבחינה מנטלית הוא סובל. גם אם יהיה אריזה עטופה מאלף עטף בוואקום מהמסעדה, הביאו את זה ולא פתחו את זה, זרקו את זה ככה לפח וזה אטום, סגור עם יר כסף, עם תופס, עם סקית, הכל ככה, מנה שוארמה שלמה עטופה טוב טוב בנייר כסף בתוך סקית, וראה עכשיו ההומלס, ראה שמישהו זרק את זה בפח, אומר אני סווה, שם את זה בפח, הוא זורק את זה על הספסל והוא הולך ואוכל את זה, הוא סובל. אפילו שזה טרי, זה מהערב, בגלל שפסיכולוגית, תראה איזה מסכן אני אוכל מהפח. אבל כלב אין לו בינה להבין, אני אוכל שעריות, אני אוכל מהפח. כלב גם לא סובל מגשם. כשברוך הוא עשה שהחיות יהיו בנויות לחיות בטבע. זה לא מפריע להם, לא קור, לא חום, לא שלג, לא כלום.
הן בנויות לחיים האלה. אז לכן אין לו, אז מה הכלב סובל? אז מה זה גלגול בכלב? ואדרבה, יש כלבים שנתנו להם 20 מיליון דולר ירושות גם. בכלל הם חיים בגן שעשועים, יש להם וטרינר צמוד, יש להם מסאג'יסט, אחד שלא רץ איתם בפארק, אחלה חיים יש לכלבים האלה. אין להם לדאוג, קורונה, בידודים, מסכות, אחלה חיים יש להם, לא צריכים 30 שנה לעבוד של משכנתה, מה הרע ולהתגלבל בכזה כלב או חתול, איזה חתול פרסי עם פרווה לבנה, עיניים כחולות, כולם אוהבים אותו, כולם מרימים אותו, מלטפים אותו, נותנים לו אוכל, מסתובב בגינה, איזה כיף לו, יש לו, יש לו כמה חתולות, בנות זוג, חיים של מלך יש לו, מה הרע להתגלגל בכזה דבר? זה הרבה יותר קל מהחיים שלנו פה בעולם הזה, אלא ודאי שזה לא העונש להיות חתול או להיות כלב, זה לא העונש. אם אתה מתגלגל בנשר, יש כיף יותר מזה, כל היום לשוט בעולם, בחינם, להסתכל, ליהנות, מה רע, איזה נוף, איזה יופי, אוויר טוב. אלא מה הבעיה? שמתגלגלים בבעל חיים, לוקחים נשמה אלוקית, יהודית, של יהודי, שכתוב בתורה, בנים אתם להשם אלוקיכם, בכם בחרתי מכל העמים להיות לי לעם, קדושים תהיו כי קדוש אני, כל מיני דברים כתובים על עם ישראל, עם מיוחד, נשמות מיוחדות, חצובות מתחת כיסא הכבוד, זה לא נשמות רגילות, יש את כל העמים ויש את עם ישראל, וכתוב מפורש שאנחנו קדושים, בהנחה ואנחנו שומעים בכל השם, אם לא אנחנו נהיים הכי גרועים בעולם, ישראל אז שבאומות, מה זה אז? קיצוני, קיצוני, או שהוא הכי טוב או שהוא הכי גרוע, או שהוא צדיק, עמל בתורה ותעניות וצומות ולימוד תורה יום ולילה וצדקה וחסד וענווה ומידות טובות, או שהוא מארגן מצעדי תועבה בתל אביב, מארגן מרד נגד הקדוש ברוך הוא כל שבוע. ככה זה, זה בוער בדמו של היהודי. חייב ללכת עד הסוף לפי מה שהוא מבין שזה האמת. ישראל אז שבאומות, או הכי טובים או הכי גרועים. אז אם שומעים בקול השם, ושמעתם בקולי והייתם לי עם סגולה, ככה כתוב. עם מסוגל. ברגע שאתם חיים, שומרים שבת, אוכלים כשר, לומדים תורה, מתלבשים צנוע, שומרים טהרת משפחה, שמים את הילדים בתלמודי תורה, אז אתם קדושים ואתם עם סגולה מלשון מסוגל. ואם אתם עושים הפוך מכל מה שאמרתי, אין יותר גרועים ממכם בעולם. ולכן אין לנו דקה מנוחה כבר 3,300 שנה. הקדוש ברוך הוא מפקיר אותנו בידי הגויים, אמנם הוא שומר עלינו שלא יחלו אותנו לגמרי, כי הוא נשבע לאברהם, ליצחק וליעקב שהוא לא יחליף את זרעם באף אומה אחרת, שכתוב אף על פי ביותם בארץ אויביהם לא מאסתים ולא גאלתים לחלותם להפר בריתי איתם, כי אני השם אלוקיכם אלוהיהם. זאת אומרת, למרות שהם מגילים אותי בהתנהגות שלהם, למרות שאני, זה מאוס בעיניי איך שהם מתנהגים, למרות שאני לא סובל את הכפיות טובה שלהם, למרות שאני לא סובל איך זה ייתכן שאני נותן להם את כל הדבר, את כל מה שיש בעולם על מגש, והם מורדים בי וכופרים בי ועושים צחוק מהתורה שלי, למרות כל זאת אני מוגבל. למה? נשבעתי לאברהם, ליצחק וליעקב, אני חייב לשמור את הברית, ושמרתי את בריתי איתכם בעבור אבותיכם, לא בשבילכם. כתוב מפורש, לא מרובכם חשק השם בכם, כי אתם המעט מכל העמים, ונשבע לאבותיכם, לאברהם, ליצחק, ליעקב. זה עכשיו בפרשה קראנו, ממש לפני לא מזמן. אז ממילא אנחנו רואים שכל העניין הזה שאנחנו נהיה קדושים ומסוגלים, זה אך ורק שאנחנו שומרים מצוות. ברגע שאנחנו מקושרים עם בורא עולם, אנחנו מיוחדים, ואם לא, אוי לרמה שאנחנו יכולים לדרדר אליה. ואני לא צריך לתת דוגמאות, יש אין סוף דוגמאות בארץ ובעולם. אז ממילא התחלתי להסביר, אז מתוך 2 מיליון סוגים של בעלי חיים, כלב זה הכי גרוע, ולהתגלגל בחיה, מה גרוע בזה? שלוקחים נשמה אלוקית ומצמידים אותה לנפש של בעל חיים. כמה שהבעל חיים הזה יותר תמה,
ככה הנשמה שהיא הכי טהורה שיש, היא חלק אלוה ממעל, חלק מהשם עצמו, זה הדבקה של הדבר הכי טהור ביקום עם הדבר הכי טמא ביקום. והסבל הוא נוראי, נוראי, נוראי. הנשמה יש לה איסורי מוות באותם שנים שהיא דבוקה בכלב. איסורי מוות. וזה דבר מדהים. אפילו אם הכלב נהנה, רץ, שוחה בבריכה, רץ אחרי כדור, מרימים אותו, מלטפים אותו, הוא עצמו, הכלב, בתור חיה, הוא נהנה. הוא לא, הוא אוהב את העולם. אבל הנשמה שדבוקה בו היא סובלת כל רגע. יש לה איסורי מוות יותר מבגיהנום. וזה דבר נורא והיום, גלגול בחי, כשמגלגלים אנשים בחיות. אני עכשיו באתי מהדודה שלי, יש לי דודה אלמנה, הלכנו לבקר אותה פה. גרה פה בבוחרים בירושלים. הם חזרו בתשובה לפני 30 שנה, גרו ברמלה. כשחזרו בתשובה, היה להם כלב שחור מטולטל קטן בשם בילי. אתם יודעים, בארץ כל הכלבים יש להם שמות אמריקאים משום מה, לא יודע למה. כל הכלבים בארץ אמריקאים, סטיב, בילי, ג'וני, טוב. בקיצור, הכלב הזה בילי, הם החליטו עכשיו לעבור מרמלה לירושלים. שכרו דירה בשכונת הבוחרים, הגיעו לשם עם בילי. הם לא ידעו עדיין שבשכונה חרדית לא מסתובבים עם כלב ברחוב. זה לא מקובל בנוף, זה לא תל אביב או רחובות, כל הרחוב מלא כלבים. במקומות של חרדים בדרך כלל לא רואים כלבים ברחוב. אז פתאום הוא ראה, שם, הדוד שלי עליו השלום, שם לב שכולם מסתכלים עליו שהוא מסתובב עם הכלב בצהריים, בשכונה. פתאום הוא התחיל להבין שנותנים לו מבטים לא כל כך נעימים. כאילו, מה באת לנו כאן עם החיה הטמאה הזאת לפה? מה עשה? החליט לתת את הכלב לבן שלו שעדיין גר ברמלה. נשוי, גר ברמלה, אמר, ככה אתה תגדל אותו. לא שייך עכשיו בבוחרי, מסתובב איתו. עברו כמה ימים, יום אחד הוא חוזר הביתה, מה הוא רואה? בילי יושב ליד הדלת. מרמלה הוא בא ברגל עד ירושלים, מצא את הבניין, את הקומה שנייה, התיישב ליד הדלת. דודה שלי נשבעה לי, אומרת לי, אתה רואה את הבילי הזה? מאז שחזרנו בתשובה ואנחנו צמים 5 צומות בשנה, הוא מסרב לאכול ב5 צומות. כל אוכל ומים שמביאים לו, באמת צום, הוא אף פעם לא נוגע באוכל. אף פעם. כל השנה מבלה בלי סוף, מגיע ימים של צום, מביאים לו, כך תאכל, לא נוגע. מסתובב את הפנים. פחד מוות, רבותיי. מישהו מגולגל בו. יש הרבה דוגמאות שאנשים מגולגלים בבעלי חיים, ופתאום הבעלי חיים האלה עושים להם איזה קדיש או קריאת משניות, ופתאום הם נדרסים. זה דבר מבהיל. היה במונסי בארצות הברית, בניו יורק, היה אחד מגדולי עולם, הרב מרדכי מנחם שואב, ואח שלו, הרב שמעון שואב. שני גדולי עולם. יצא לאמא אחת. איזה זכות. שני בנים, שניהם גדולי הדור. לא אחד, שניים. הרי אנחנו היינו נותנים כל הון שבעולם שיהיה לנו בן אחד כזה גדול הדור. הרב הכי חשוב, אחד החשובים בדור. שניים! לא אחד, שניים. יש בגמרא אחת כמחית, יצאו לה 7 כהנים גדולים. לכהן גדול נכנס בקודש קודשים, אם יש לו עירור אחד לא במקום, הוא נופל ומת. 7 בנים כהנים גדולים היו לה, מזכות שהייתה כל כך צנועה. היא אמרה, מעולם לא ראו קירות ביתי את גופי, את צערי, מרוב שהייתי צנוע. כמובן שזה לשון גוזמה, אי אפשר שקירות הבית לא יראו את צערה של האישה, כי כשישנה זה יוצא וכו', ושהיא הולכת להתרחץ. זה כמובן לשון גוזמה, הכוונה, אני כל כך הקפדתי בצניעות, שאפילו הקירות שלי לא ראו אותי חשופה. עד כדי כך הייתי צנוע, כן? בקיצור, אז הרב הזה שואב, יום אחד בא איזה חתול, התיישב לו ליד הבית של הדלת של הבית שלו ולא עוזב אותו. איפה שהוא הולך, הוא רץ אחריו החתול. הולך מהבית שלו לישיבה, 5 דקות הליכה, החתול הולך לידו. עוצר, החתול עומד. ממשיך, החתול עולה. מגיע לישיבה, החתול מתיישב ליד הדלת, מחכה שם כל היום. הוא יוצא, הולך לכיוון הבית, החתול חוזר איתו. ככה, חתול צמוד אליו 7 ימים. לא עוזב לו את הרגל. כל מון סיידים לסיפור הזה, כולם דיברו על זה, שמעת, נצמד לו חתול לרגל? אחרי 7 הוא כבר הבין,
בדרך כלל אשכנזים הם לא מתעסקים בקבלה ובגלגולים. זה יותר נדיר. ספרדים חזק עמוק בפנים. גם חסידים. אבל הליטאים בדרך כלל הם לא ככה. אבל הוא תלמיד חכם, הוא בקי. אז הוא ידע שכנראה יש כאן איזה עניין של גלגול. אמר לחתול, שף בו, אני מבין מה אתה רוצה. אני עכשיו אכנס לישיבה, יארגן לעילוי נשמתך קדיש, יגידו כמה משניות, נאמר קדיש עליך, ובבקשה עזוב אותי אחרי זה. נכנס לישיבה, אמר לאנשים שם, רבותיי, אתם רואים החתול הזה, אתם ראיתם, הוא כבר שבוע לא עוזב לי את הרגל, זה כנראה מישהו שצריך תיקון, נגיד כמה משניות עכשיו, אחד יקום יגיד קדיש, וננסה לעזור לנשמה של המסכן הזה שמגולגל בחתול. אמרו כמה משניות שם בישיבה, אחד קם אמר קדיש, איך שהסתיים הקדיש, החתול הסתובב, התחיל ללכת, באה המכונית, דרסה אותו במקום, לא עברה דקה. אחרי הקדיש נדרס למוות. מקרה? ודאי שלא. הנה לך אדם שהתגלגל בכזה דבר. ויש דברים שהם יותר חמורים, למשל מחללי שבת. אין עונש יותר חמור מהעונש של מחללי שבת, כי הם ממש מורדים בקדוש ברוך הוא. כי שבת זה ברית עם בורא עולם, זו הברית של עם ישראל. זה מה שמייחד אותנו מכל העמים. שבת היא כל כך חשובה שהיא ניתנה לפני התורה. זה תורה בפני עצמה. כמו שאנחנו אומרים בהגדה, אילו נתן לנו את השבת ולא קרבנו להר סיני דיינו. אם היה נותן לנו רק שבת ולא נותן לנו את התורה. לא נותן לנו את התורה, דיינו. שבת כבר היה מביא אותנו לכזו מדרגה של קדושה, גם בלי התורה דיינו. איך יכול להיות? הגמרא במסכת עירובין אומרת, אמר רבי יוחנן, אלמלא ניתנה תורה, היינו למדים דרך ארץ מהחתול ומהתרנגול. היינו יותר גרועים מחיות. היינו צריכים לבוא ולראות איך החיות מתנהגות וללמוד מהם מה טוב ומה לא. עד כדי כך היינו יותר גרועים מבעלי חיים. אף על פי כן אם היינו מקבלים את השבת, והיינו שומרים את האות הזאת, זה כבר מדרגה ענקית בפני עצמה, דיינו, די לנו. אז באמת, ברגע שבן אדם חלל את השבת, מה זה צחוק? מה כתוב על חילול שבת? אנשים עושים קידוש, יש הרבה חילונים פה בארץ שיש להם מסורת. אם זה שהם גדלו להורים דתיים, לאט לאט הם ידרדרו בדת, ועזבו את השם ועזבו את התורה. והדבר היחיד שהם עושים היום זה במקרה הטוב לנשק מזוזה, ובזה מסתכם את כל היהדות שלהם. אוכלים בכל מקום, קונים כל מיני בשר בכל מקום שרק יהיה, לא בודקים, לא אכפת להם, לא בודקים תולעים באוכל. זאת אומרת, שום דבר הם לא שומרים, כלום. חמץ ופסח כבר, ולא מקפידים על הכלים, שום דבר. בקיצור, חיים כמו גויים לכל דבר. אבל עוד פה ושם יש כמה דברים שמזכירים שהם יהודים, כגון מזוזה ועוד כמה דברים. לפעמים הם עושים אזכרה להורים שלהם פעם בשנה, אפילו שהם לגמרי חילונים, אז הם עושים אזכרה. אז הנה, אתה רואה, משהו קצת יהודי נשאר בהם. אז מה יוצא מפה? האנשים האלה שכחו לגמרי מה זה שבת. אם לפעמים הם עושים קידוש בבית, ככה לזכר לימים של אבא שהיה עושה קידוש, במיוחד אחרי שההורים נפטרים, נכנס בהם כזו ערגה לימים שהיינו ילדים וההורים היו עושים קידוש, אז הוא מחזיק את הכוס של הקידוש ואומר, הוא קורא קטע מהתורה, הוא אפילו לא שם לב מה הוא אומר, לצערנו הרב. מה הוא אומר? ושמרו בני ישראל את השבת. זה קטע שכתוב בתורה. לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. שבת נועדה כדי לעשות אותה ברית עולם. ברית בין מי למי? ביני ובין בני ישראל אות היא לעולם. השבת זה הדבק, זה הקשר, זה הקבל שמקשר בין הנשמה של יהודי אליי. הוא לא שומר שבת, אין לו שום קשר אליי בכלל, אפילו לא גרגיר של קשר, כלום. זה כמו טלפון עם קבל, טלפון שווה $1,000, הקבל שווה $10, אבל אם הוא לא מחובר לקבל, הטלפון לא שווה סנט, אפילו לא שווה את המחיר של הקבל. אם אי אפשר לחבר את הקבל לטלפון, אין לו ערך. אם נשבר לו החיבור, הוא שווה משהו? אי אפשר להטעין אותו.
אז אם הוא לא נטען, אז במילא אין לו שום ערך. ברגע שיהודי יש לו נשמה אלוקית, הערך שלה הוא אינסופי. אבל אם היא לא נטענת מבורא עולם, שזה צור מחצבתה, משם היא באה, איזה ערך יש לנשמה הזאת? כלום. היא לא מקושרת. שומעים? אז מה ההמשך של הפסוק? ביני ובין בני ישראל אות היא לעולם. ביני ובין עם ישראל זה אות לנצח. כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת וינפש. זאת אומרת, אני בראתי את העולם שישה ימים, ביום השביעי לא יצרתי כלום. זה יום מיוחד רוחני, לא יום פיזי, לא יום גשמי, לא יום של עבודה ויצירה. מלאכת מחשבת אסרה התורה. אסור להגות רעיונות, לתכנן תכנונים, לבנות דברים, לתפור, לכתוב, לסגור מעגלים חשמליים. אסור ליצור שום דבר. אתם בנים שלי, כל אחד מכם זה אלוקים קטן. אני שבתתי ביום שבת, אתם הנציגים שלי בעולם. הגויים מסתכלים אליכם, אתם אור לגויים, אתם צריכים שיראו שאתם מיוחדים. קדושים תהיו כי קדוש אני. שהגוי יבוא וישאל אותך, למה אסור לך להדליק אש בשבת? למה הפסקת לעשן בשבת? למה אתה לא תופר בשבת? למה אתה לא כותב? הרי אתה כותב עכשיו ספר תורה, למה הפסקת בשבת? אז צריך להסביר לו שביום השביעי אסור ליצור, כי השם ככה ברא את העולם, ואנחנו בנים שלו, ועל ידי זה כל העולם יבין מי זה השם. ברגע שאתה מועל בתפקיד שלך, אין פושע יותר גדול ממך בכל ההיסטוריה של העולם. ולכן העונש, לא אני, אני לא כתבתי את התורה, אני לא כתבתי את ההלכות, אני רק קריין. ולכן העונש של מחללי שבת יותר חמור בהרבה מהעונש של רוצחים. הקדוש ברוך הוא נותן להם עונש יותר גרוע מעונש של אנשים שהולכים, הורגים אנשים. יש בן אדם יותר גרוע מרוצח? מי מוכן שיהיה לו חבר רוצח, לשבת איתו בשולחן, לאכול, נגב איתו חומוס, לחתן את הילדים עם הילדים שלו? מישהו מוכן? אתה מוכן שרוצח יבוא יישב אצלך בשולחן לכוס קפה, שאתה יודע שהוא הולך הורג אנשים? אתה לא מוכן להכניס אותו בבית. ואם הבן שלך יביא מהבית ספר בן של רוצח, הוא ילד טוב מסכן, הוא לא אשם, הוא בבית ספר דתי, אבל אבא שלו מפיונר. מיד אתה הולך לאבא, לבן שלך, מה הבאת לי את הילד הזה הביתה? אבא, מה קרה? זה ילד טוב, הוא עוזר לי בכיתה. אל תכניס אותו לפה יותר. למה? אבא שלו רוצח, לא רוצה לראות את הילד, נכון? אבל אם אבא שלו מחלל שבת, תביא אותו, אין בעיה. למה? בורות. אם היו יודעים מה כתוב על מחלל שבת בתורה, לא היו מסכימים להכניס את המחלל שבת לבית. אבל איבדנו את הקשר לתורה. נהיינו בורים ועמי ארצות. מעולם לא קרא חילוני אחד בדור הזה את התורה מתחילתה צופה ומבין מה כתוב בה. אין אחד בכל העולם. אני מסתובב בכל העולם 25 שנה, שאלתי את זה 500 פעם בדרשות. כולם רואים את הדרשות האלה ביוטיוב, בכל מקום ומקום. אנשים חותכים את זה, שמים, זה רץ, בוואטסאפ, בכל מיני מקומות. עוד לא נמצא אחד שבא ואמר לי, אתה טועה, אני כן קראתי את התורה ואני יכול להסביר לך כל פסוק. ואני עוד אומר, אני רק רוצה שתסביר לי את הפירוש המילולי. לא רוצה שתסביר לי סודות, גימטריות, גמרא, מדרשים, זוהר. עזוב את כל זה. אני רק מדבר עכשיו, תסביר לי את הפירוש המילולי. מה כתוב בתורה, כל פסוק ופסוק. ומה אני רואה? אין אחד שמכיר את התורה. אף אחד. אף אחד, היום אתה בא לחילוני, אומר לו, תגיד לי, מה זה לא תבשל גדי בחלב אמו? אין לו מושג. הוא לא מבין מה אתה רוצה. לא מבין, הוא לא מבין את השפה. השפה א' היא שפה קשה, זה לא שפה עברית מודרנית. אז הרבה מהמילים הוא לא מבין. וגם אם הוא מבין את המילים, הוא לא מבין את המשמעות של הפסוקים, כי התורה לא מסבירים אותה מילולית. למשל, לא תבשל גדי בחלב אמו, היית חושב שיש גדי, ויש את החלב של אמא שלו, ועכשיו לוקחים חלב מאמא של הגדי הזה, ושוחטים את הגדי הזה, ולוקחים חתיכת בשר, דווקא עם החלב של אמא שלו אסור, אבל חלב של אמא אחרת יהיה מותר. נכון? זה הפירוש המילולי. והתורה מה אומרת? שלושה דברים לומדים מזה. פעם אחת, זה כתוב שלוש פעמים בתורה, פעם אחת אסור לבשל חלב ובשר אפילו בשביל גויים. לא בשבילי, בשביל גוי. יש לי גוי, אני רוצה להכין לו עכשיו
קציצות ברוטב חמאה או חלב. כן, אסור לי. זה לא בשבילי, זה כלים שלו. אני עובד אצל הגוי במסעדה, אני עושה את זה בשבילו, של הקליינטים, לא בשבילי. אני יהודי שאומר, כשרות, אסור להביא בשר וחלב ולחמם אותם ביחד, איסור תורה. מה האיסור השני? אסור לאכול. אם בישלו את זה ביחד, אסור לך לאכול את זה. בין בזה אתה בישלת, בין במישהו אחר בישל, אסור לאכול. ומה הדבר השלישי? למה זה חוזר שלוש פעמים? פעם שלישית שזה אסור בהנאה. אם בטעות נפלה לך חתיכת גבינה לתוך הסיר והתערבב עכשיו וזה לא בטל בשישים, זאת אומרת מרגישים את הטעם, עכשיו אתה אומר, טוב, מה אני אעשה? בטעות שמתי חלב, חשבתי שזה פרווה, אז שפכתי בפנים, מתברר שזה חלב, בוא אני אביא את זה לשכן שלי מוחמד, מוחמד, בוא, יש לי בשבילך מאכל טעים, הנה כך, אסור. למה? כי אתה מסתכר בזה, הוא נותן לך הכרת הטוב, מחר הוא יחזיר לך טובה. או שמספיק שהוא אומר לך טובה ומעריך אותך, זה כבר הנאה, יש לך בזה הנאה. והתורה אמרה אסור בהנאה, אסור ליהנות מזה. אז הנה לך לדוגמה פסוק אחד שמופיע שלוש פעמים בתורה, וכל פעם יש לו פירוש אחר. ואין חילוני אחד בכל כדור הארץ שמבין מילה ממה שכתוב בתורה, כלום. תשאל אותו למה כתוב ויאמר השם אל משה, ולמה פה כתוב וידבר השם אל משה? אף אחד לא יודע למה. מה זה וידבר? מה זה ויאמר? מה זה צו? מה זה הלשון הזאת? צו את בני ישראל? כל מה שכתוב בתורה, אין לאף חילוני בעולם שום הבנה. אבל דבר אחד הם כן יודעים לעשות. הרבה מהם, לא כולם, לא כולם ככה, אבל הרבה מהם, לנגח את התורה ולבזות אותה ולהשפיל אותה ולעשות מנה צחוק, ולהבאיש אותה בעיני האנשים ולהילחם בחרדים מהבוקר עד הלילה כל רגע בחייהם בזמן שהם בכלל לא יודעים מה זה התורה. דבר כזה לא נשמע בהיסטוריה, כזו עיוולת. אתה נלחם בספר ואתה אפילו לא יודע מה כתוב בו, אתה לא יודע אפילו מה הפירוש של המילים שכתובות שם, כלום. ואתה הפכת את זה לדבר הכי חשוב בחייך, רק לשרוף את התורה בכל אפשרות שרק אפשר. פה ברוך השם אף אחד לא חשוד בעיניי שהוא מהסוג הזה של האנשים שרוצים לשרוף את התורה, חס וחלילה. מי שבא לדרשה הוא כבר במדרגה הרבה יותר טובה מאלה שלא באים, זה ברור. זה אחד שכן רוצה לשמוע, זה אחד שכן רוצה לשמוע. אבל מה נעשה? איך אומרים? רומא לא נבנתה ביום. התורה רחבה היא מן הים. תלמד 700 שנה רצוף, אתה עוד לא יודע אחוז מהתורה. זה לא הגזמה, זה ברור, הרי כולם יודעים את זה. 700 שנה רצוף תלמד, אתה לא יודע אחוז מהתורה, ויש לך עוד את כל הקבלה, ויש לך עוד את כל המדרשים, ויש לך את כל הסודות של התורה. אתה רואה מי היו הגאון מווילנה, מי זה היה בעל הטורים, הידיים שלך רועדות. כל מילה שבעל הטורים כותב בחומש, זה מופיע בכל התנ"ך כך וכך פעמים. לא היה לו מחשב. אנחנו עם מחשב לא היינו יכולים לכתוב כזה פירוש, שהמחשב יש לו מנוע חיפוש. בשנייה הוא יכול למצוא לך כמה פעמים המילה הזאת מופיעה באלפי ספרים ולשלוף לך את כל הפסוקים. זה גם ייקח איזה 20 שניות. הוא לא היה לו מחשב, לא היה חשמל. לפני 800 שנה, כל מילה ומילה אומר, המילה הזאת מופיעה כך וכך פעמים ומראה לך מה הקשר בין שלושת הפסוקים. זה מופיע במקרא שלוש פעמים, פעם פה, פעם בנביא, פעם במלאכים, והסיבה שהם כולם מופיעים ככה, כי זה קשור לזה שקשור לזה. ככה אלפי פסוקים. זה דבר שאתה בידיים שלך מתחילות לראות איזה אנשים היו לנו בעם. מה היינו ומה נהיינו. אבל אני אומר, בוא לא נלך עכשיו לרמב״ם ולרמח"ל ולגאון מווילנה ולארי הקדוש ולתנאים עזוב, עזוב. בוא לא נלך יותר מדי רחוק. בוא נלך לסבתות שלנו. סבתות שבאו מתימן, מרוקו, פרס, כל המקומות האלה, סוריה. מה הם היו ומה אנחנו נהיינו? זה מה שאנחנו אומרים בסליחות, אנשי אמונה עבדו. אנשים שהיו מאמינים, אנשי אמונה, מאמינים בהשם, אנשים שהם ישרים, תמימים, צנועים, down to earth מה שנקרא. אנשי אמונה עבדו, באים בכוח מעשיהם. היה להם קלף ביד, שהם היו באים ומדברים עם הקדוש ברוך הוא,
לא הייתה לו ברירה, הוא היה חייב להתחשב בתפילות שלהם. למה? באים בכוח מעשיהם, לא כמונו, רק דיבורים. היה להם מעשים ביד, אם זה לימוד תורה, ואם זה צניעות, ואם זה חסד, ואם זה אמונה. באים בכוח מעשיהם, גיבורים לעמוד בפרץ. מה זה פרץ? יש פרצה עכשיו בחומה, הגויים עומדים להיכנס לשרוף את כולנו. הם היו בכוח של הצדיקות שלהם יכולים לעמוד בפרץ. התפילות שלהם היו מונעות. 3 שנים הרומאים לא הצליחו להיכנס לירושלים, לבקע את החומות, בזכות יהודי אחד. מי הוא היה? יהודי אחד צדיק, מנע את זה. כל יום הוא היה צם 3 שנים. 3 שנים, מהבוקר עד הלילה הוא צם רצוף, עד שהקיבה שלו נהייתה כמו דף נייר, הגמרא אומרת. רבי צדוק, 3 שנים תעניות, והקדוש ברוך הוא לא נותן לרומאים. הרומאים באו מאיטליה, יושבים כאן מסביב לירושלים עם צבא ומחנה ואוהלים, 3 שנים סובלים בחום, בקור, בגשם, לא מצליחים להיכנס לירושלים 3 שנים, בזכות רבי צדוק. עד כדי כך שרבי יוחנן בן זכאי הלך להיכנה אחרי 3 שנים, להיכנה לקיסר הרומאי, אמר לו, יש לי 3 בקשות ממך. מה הם? לפני שאתם נכנסים והורסים את הארץ, אני מבקש, אל תיגעו ביבנה וחכמיה. מי אלה יבנה? הסנהדרין גלו מירושלים ליבנה. הם לא ידעו מי הם. אמר, ברבנים האלה אל תיגע. אוקיי. משפחה של רבן גמליאל, אל תיגע בהם. הם לא ידעו, חשבו זה חבר שלו. הוא רוצה לשמור את החברים שלו. אוקיי, גם בהם לא ניגע. למה? מזרע דוד המלך. אם יארגו אותם, אף פעם לא יבוא המשיח. אז אמר להם, ביבנה אל תיגעו, זה הסנהדרין. חייבים סנהדרין, אם לא התורה תשתכח. במשפחת רבן גמליאל אל תיגעו, ותרפו את רבי צדוק. תביאו את הרופאים שלכם עם הדייסות המיוחדות שלהם, שלאט לאט יחזירו את הקיבה שלו לתפקוד, בגלל שמרוב שהוא צם 3 שנים, הקיבה שלו לא יכולה לעכל כלום יותר. הוא על סף מוות, 3 שנים. מכאן אנחנו גם רואים, דרך אגב, שיש מציאות שהרופאים של הגויים יהיו יותר טובים מרופאים יהודים. כי אם היה רופאים יהודים טובים, מה הם צריכים את הרומאים? היום מביאים אחד מהרופאים שירפו את רבי צדוק. אלא היו צריכים שהגויים האלה יבואו וירפו אותו. אלה הרומאים. מכאן הגמרא אומרת לך, חוכמה בגויים, תאמין. יש גויים מתמטיקאים גדולים, מהנדסים גדולים, בונים קשרים, בונים בניינים, מתכננים כל מיני גאונים למיניהם. אני ראיתי פעם איזה רוסי אחד, גוי, משהו מדהים שבמדהימים. שואלים אותו, 10,627 כפול 9,221. תוך 2 שניות הוא אומר את התשובה. ראיתם כאן בחיים שלכם כזה דבר? ייקח לנו 15 דקות. צריכים איזה מחשב ענק בשביל לענות כזו שאלה. נותנים לו, אי אפשר לה, בלי מחשב. תוך 2 שניות עונה את התשובה. שואלים אותו, 70,221 כפול 24,329. כמה שעות ייקח לנו לענות על כזה דבר? ורוב הסיכויים שגם ניתן סתם מספר טיפשי. עונה לך במקום. עונה במקום, זה סרט כזה ביוטיוב. מראה לך איך שואלים אותו ועונה לך במקום. זה גוי. לנו היה עזרא הסופר, עוד יותר מדהים. מה היה? למה קראו לו עזרא הסופר? אני תמיד חשבתי בילדותי שהוא היה סופר סתם. כותב ספרי תורה, תפילין, מזוזות. מה זה הסופר? שאומרים סופר, למה מתכוונים? סופר סתם. לא. סופר מלשון, סופר מספרים, סופר אותיות. כל מילה בתורה שהיית אומר לו, היה אומר לך כמה פעמים זה מופיע בפרשה, כמה פעמים זה מופיע בכל ספר דברים, כמה פעמים זה מופיע בכל החומש, כמה פעמים זה מופיע בתנך. הכל היה אומר לך במקום, עזרא הסופר, לפני 2,000+ שנה. זה האנשים שהיו לנו, רבותיי. לפני 70 שנה היה חכם הרב וייסמנדל. היה מסתכל בתורה ורואה דילוגי אותיות, בלי מחשב. היום יש לזה תוכנת מחשב. בלי מחשב הוא היה רואה דילוגי אותיות בתורה. הוא גילה את הקוד של הרמב״ם בפרשת בו. בלי מחשב, שיש אינפורמציה בפרשת בו על הרמב״ם.
דילוג שווה של 49 אותיות, משנה, תורה, תרי"ג מצוות, בלי מחשב, רבותיי, לפני 70 שנה. בזכותו יש לנו היום את כל התגליות של הקודים. אמנם הרמב"ן 700 שנה לפניו כתב שיש צפונות בתורה שמוחבאים בתוך המילים. והרמב"ם נתן לנו כבר את הבסיס לזה, שנדע שיש סודות בתוך הטקסט של התורה. אבל מי חלם בזמן הרמב"ם שהתורה מדברת על אנשים שיחיו בימים האלה, פה עכשיו, בגין, סאדאת, ג'ורג' בוש, סאדאם חוסיין, קורונה, איידס, הכל מופיע בתורה בדילוגים שווים. תאריכים, שמות של אנשים, מדהים. יש את יצחק רבין, הוא מופיע בתורה בדילוג שווה. באותו עמוד מי מופיע בדילוג שווה? יגאל עמיר. ולא רק זה, יש להם רש משותפת. אין שני רש. יגאל עמיר נגמר ברש. יצחק רבין, רבין מתחיל ברש. היה צריך להיות שני רשים. רש לרבין ורש לעמיר. זה רש משותפת, הם מצטלבים. להראות לך שיש קשר בין שניהם. מה עוד אתה צריך כדי לדעת שהתורה זה מבורא עולם? מה אתה צריך? שישברו לך פטיש על הראש, אולי שמה משהו יזוז? אלא מה? תירוצים לא חסר. נמצא תירוץ חדש. טוב, תשמע, הרב שלך הוכיח לי, נו, בסדר. אז בוא נגיד שבאמת התורה זה מבורא עולם. אבל מה? מי אמר שצריכים להיות כזה פנאט, וחייבים להיות ככה, וחייבים לשים כיפה, אני לא השתכנעתי, הכל תירוצים. הכל תירוצים. תבוא ללמוד תוך חודש, הכל יהיה לך ברור כשמש. למה צריך כיפה, ולמה צריך ציצית, ולמה צריך להקפיד בכשרות, ומה הנזק, ומה זה שבת, ומה זה חגים, והכל, הכל יהיה לך ברור כשמש. אבל אם לא תלמד, בטח שתשאל שאלות. בטח, אם אני לא מבין ברפואה, אני יש לי מיליארד שאלות על הגוף. מיליארד. למה ככה, ולמה כואב פה, ולמה כשיש סוכר גבוה, כואב ברגליים. מה הקשר? למה האצבעות של הרגליים כואבות למישהו שיש לו קצת סוכר גבוה? מה זה שייך? מי היה יודע בחיים כזה דבר? באים לך עולם הרפואה, אומרים סימנים לסכרת, גירודים, אור יבש, כאבים באצבעות של הרגליים, נותנים לך רשימה של 8 דברים. לכאורה אין שום קשר. מה זה שייך לסוכר? אתה רואה שיש חוכמה אינסופית בגוף האדם. אינסופית. וכמה שהרופאים יותר חוקרים ועושים מחקרים כל יום וכל לילה וכל שבוע בכל העולם, מיליוני רופאים, כל פעם מגלים עוד משהו ועוד משהו, ועדיין לא גילו אחוז מנפלאות הגוף. אחוז עדיין לא. עוד יגלו עוד הרבה דברים לעתיד לבוא. אז נחזור רגע לענייננו. אתם בטח כבר שכחתם שדוד המלך אומר אל תהיה כסוס כפרת. מה שייך לו להיות סוס? למה מפריע לו שנהיה סוס? מילא הוא אומר אל תהיה חזיר, אל תהיה כלב, אני מבין, אל תהיה נחש, אבל למה אמר אל תהיה כסוס? למה? מה זה סוס? סוס זה אדם שאין לו אמונה. בן אדם בלי אמונה, הוא חושב שהפרנסה באה לו מהעבודה הקשה שלו, בזכות שהוא עבד 30 שנה בתעשייה האווירית או במפעלי ים המלח, עכשיו יש לו סוף סוף פנסיה, הוא מהצבא, הוא השתחרר מהקבע, יש לו משכורת לכל החיים, אז הוא מסתובב וחושב, בזכותי יש לי פרנסה. ככה הוא חושב. והוא לא מבין שלא הצבא ולא הפנסיה ולא העבודה במפעל ולא החנות שפה, הכל בלבולי מוח. פרנסה מעולם לא באה מהעסק ולא מהעבודה ולא מהלימודים ולא מהתואר הראשון ולא מהתואר השני. כל מאפיונר עם הארץ מרוויח פי אלף יותר מכל פרופסור פה באוניברסיטה. מתאגרפים, כל מיני אמריקאים גויים מתאגרפים שלא יודעים להגיד את השם שלהם באנגלית כמו בן אדם. לדבר לא יכולים להוציא משפט, יותר גרועים מגנץ אפילו. לא יכולים משפט להוציא מהפה. והם נותנים כמה אגרופים ומשלמים להם 30 מיליון דולר ל-10 דקות. אז מה, שלמה המלך כתב לך, לא לחכמים לחם. ואם השם רוצה שאחד שלא ידע לדבר שני משפטים יהיה מפקד הצבא של מדינת ישראל, אז הוא שם אותו מפקד. למרות שאף אחד לא חשב שהוא צריך להיות מפקד, רצו לשים את גלנט, אבל מצאו שיש לו וילה ומשהו שם לא קשר, אז לא היה את מי לשים, אז לקחו את זה שלא ידע לדבר ונתנו לו להיות המפקד של הצבא מהחשובים בעולם. ועוד מעט גם יהיה לך ראש ממשלה והלך על כולנו. למה זה? בגלל שככה השם רוצה. וכל זה אבונות שלנו גרמו.
שהמצב שלנו הולך ומדרדר, והשתלטו לנו על המדינה כצמאלנים של הבג"ץ, ומשתפים פעולה עם האויב, ומכניסים תועבה בבתי ספר, ורומסים את התורה, ואחר כך מלמדים בבתי ספר מה היוונים עשו לנו. אחד האבסורדים הכי גדולים, איך ייתכן שבמדינת ישראל של היום חוגגים חנוכה? אין אבסורד יותר גדול מזה. איך זה ייתכן? הרצחת וגם ירשת? תחביא את החג הזה מהלקסיקון, שלא ידעו הילדים שיש בכלל כזה דבר חנוכה. הרי החג הזה מסגיר מי אתה. עדיף לך שלא ידעו. מה זה חנוכה? יש אימפריה יוונית שהם ספורט, משקולות, האבקות, עולם הזה, כסף, יופי, מכון כושר, ולא מאמינים באל. זה האימפריה היוונית. ויש 90% מעם ישראל שנהיה יוונים, מתייוונים, ונשארו קבוצה קטנה של כמה מאות חרדים בעולם, שעדיין לא נכנעו לתרבות יוון, שעדיין חיים על פי התורה ועדיין שומרים מצוות, ומסכנים את החיים שלהם ועושים ברית מילה במרתפים וביערות כדי שלא ירצחו אותם, שלא יחטפו להם את הילדים. אז יש לך קבוצה של יהודה המכבי והאחים שלו ועוד איזה כמה מאות שלא התייבנו, והם יוצאים למלחמת חורמה נגד מיליוני אנשים שונאי השם שנהיו יוונים כמו גויים כופרים, והקדוש ברוך הוא עושה להם נס, והחרדים מביסים את האימפריה הכי חזקה בהיסטוריה, האימפריה היוונית, ואנחנו חוגגים את ניצחון הקדושה על הטומאה. ואלה שעושים לנו היום פה בארץ הרבה יותר גרוע מהיוונים, חוגגים חנוכה. תאר לך שעכשיו היוונים ימציאו ביוון חג חנוכה, ישאלו אותם, תגיד, למה אתם חוגגים פה חנוכה באתונה? זכר לזה שהיהודים ניצחו את הסבות שלנו. איזה שוטש כמוך, אתה צריך להחביא את החג הזה, מה אתה מפרסם אותו בכלל? זה מה שקורה פה היום. הכופרים הכי גדולים, אתאיסטים, כל מיני מארגני מצעדי תועבה, כל מיני גויים שבאו לכאן מרוסיה, בכלל לא יהודים לפי ההלכה, חוגגים, מדליקים מנורות, וכולם מוחאים כפיים, חנוכה, חנוכה, נס גדול היה כאן, סבבונים, מה אתה חוגג? זה הנס הזה הוא נגדך, אתה היווני, אתה המתייוון, אתה זה שנלחמת בתורה והשם הביס אותך, אתה זה שהקמת לנו כאן בגץ ואתה רוצה לשרוף את התורה, אתה זה שהקמת לנו בגץ ומעודד מצעדי תועבה ונישואים של גבר עם גבר, אתה זה שעוזר לחמאס לרצוח אותנו יום ולילה, אתה זה שעוזר להם להרוג חיילים פה, שאחר כך שהולכים לפוצץ את הבית של ההורים, שידעו שהוא הולך לפוצץ ולא אמרו כלום, הם יודעים שיש מי שישמור עליהם, יש את המתייוונים פה בארץ. אתה הוא זה שעומד מול ראש הממשלה יום ולילה ומתפרע ומחליש אותו כדי שהמדינה תתפורר ותיפול בידיים של אויבי ישראל. זה מה שאתה, מי אתה? אחר כך אתה חוגג חנוכה? מה הקשר בינך לחנוכה? מה זה חנוכה? חנוכה זה ניצחון החרדים נגד כל הכופרים והרשעים. איך ייתכן שמחלל שבת חוגג חנוכה בכלל? מה זה שייך אליך? אתם מבינים מה אני אומר, רבותיי? אני יודע, זה מילים קצת קשות, אבל זו אמת, מה נעשה? זו אמת לאמיתה, לצערי הרב, הלוואי שזה היה שקר. הייתי מעדיף להיות שקרן שמה שאני אומר שקר ושהאמת תהיה טובה. אבל מה אני אעשה שהאמת כזו כואבת? ואם לא נצעק אותה, איך נתעורר? תגידו לי אתם. ברוך השם, הדרשות האלה החזקות, הן מעוררות הרבה חילונים למחשבה. זה גם מה שמעודד אותי להמשיך, כי אני מקבל אלפי אימיילים כאלה. פתחת לי את העיניים. אחד הראשונים שחטף את ההלם, שהוא חזר בתשובה, זה הרב אורי זוהר. הוא היה שומר הצעיר, שמאלני, איש בוהמה, בז לחרדים. אורי זוהר הוא מהראשונים שהיה עושה כל מיני מערכונים נגד החרדים. מתחפש לחרדי, עושה צחוק בסרטים מזה. הוא לא ידע, מה ידע? גידלו אותו בקיבוץ, שומר הצעיר. מה הוא ידע מהחיים שלו? פתאום קיבל כרעם ביום בהיר את האמת. בום! התפוצץ לו בפרצוף. 3 ימים הוא לא נח. התווכח ונלחם, ומה לא עשה כדי להוכיח שהחרדים האלה הזויים ואני הצודק, עד שנכנע. ואיכשהו חזר בתשובה, מיד הפך לדרשן, ותראו את הדרשות שלו מלפני 25-30 שנה.
איך הוא מדבר נגד הממסד החילוני, חרימו אותנו פה, ואיך שיקרו אותנו, ואיך העבירו אותנו על דתה, על דתנו. זה כבר הוא הבין אז. תארו לכם היום, אני לא חושב שהיום הוא יודע מה הולך היום, הוא יושב כל היום בבית, לומד. אבל אם הוא היה יודע מה הולך היום בטלוויזיה, שמשלמים אותם, משלמי המיסים, איך מבזים את משה רבנו, ואת אסתר המלכה, ואת דוד המלך, וכל מיני תוכניות מטופשות, הוא היה מתעלף ממה שיש היום. בזמנו גם היה סתירה, אבל לא היה כזה רוע, לא היה כזו ארס נגד השם, כזה ארס נגד שומרי מצוות. אבל דרך אגב, אני רוצה לנחם אתכם ולהגיד לכם שאומנם המצב הוא אנוש, אבל לא לדאוג, זה חלק מהתוכנית. למה? זה כתוב כבר במסכת סוטה, שלפני ביאת משיח יקרה כזה דבר בארץ. אלו הסימנים שיהיו לפני ביאת משיח. הגמרא נותנת רשימה. אחד מהם יראה חטא ימאסו. מי שירא שמיים, הציבור לא יסבול אותו. דהיינו, התלמידי ישיבות. נו, מי יש לו היום יראת שמיים? אין שם מילים בתורה. חוכמת סופרים תשרח. אלה שכותבים ספרים, חוכמת סופרים תשרח. מסריחה בעיני העם. העם פה שונא רב גדול, ראש ישיבה, יותר ממה ששונאים גויים נאצים מסר העמלק עם צלבי קרס על הראש שבאו כאן מאוקראינה. יש פה כאלה נאצים, יש פה מאות נאצים פה. פה במדינה יש כתות של נאצים שיש להם באינטרנט אתרים, חופש הביטוי, מסתובבים עם חומר של היטלר, מרימים ככה את היד. פה במדינה שבאו מאוקראינה, באוקראינה היה ים של נאצים. אוקראינה, פולין, כל המקומות האלה. פה במדינה יש לך כת שמתהווה מדינה בתוך מדינה. יש כאן כמה מדינות. יש מדינת סודן, סודן ואריתריה. 150 אלף סודנים ואריתריים השתלטו על תל אביב, דרום תל אביב. אף אחד לא מעיז לדרוך שם. זה מדינה בתוך מדינה. יש לך את מדינת הבדואים בין באר שבע לדרום. יש לך עשרות רבות של אלפים של בדואים שהשתלטו על מאות יישובים. נתק בין המרכז לאילת. הכל שם בדואים. והשתלטו שם על האדמות, והמדינה לא עושה שום דבר. יש איזה סרטון שמראה את כל המקומות שעכשיו הם שולטים עליהם. לא יאומן. יש לך מדינה בגליל, כשאתה רוצה לנסוע לאפולה או לגליל העליון, אתה עובר בין מדינת ערב. ומלפחם, כל המקומות האלה, אף אחד לא נכנס לשם. בן אדם בונה שם וילה, אף פקח מממשלת ישראל לא נכנס לשם לבדוק אם עברו שם על החוק, תלשו, עשו בנייה נגד החוק, אין שום דבר. לא צריך לא תופס ארבע שם, לא צריך אישורי בנייה, תבנה כמה שאתה רוצה, תגדיל כמה שאתה רוצה, אין שום בעיה. למה? אף אחד לא להפריע לך. אתם בעלבטים פה, מה שאתם רוצים. יש לך את מזרח ירושלים, גם כן מדינה בתוך מדינה. זה כבר היה ביד שלנו. סוף סוף חזר אלינו אחרי 2000 שנה, משה דיין הגאון קרא להם לחזור. בואו, למה ברחתם? בואו, ניתן לכם תעודת זהות, נטפל בכם יפה, תחנן אליהם שיחזרו. הכל היה בידינו כבר, תחשבו. כל מזרח ירושלים, הכל, לא היית צריך לדאוג. היית הולך עכשיו, מסתובב, נכנס שם כל השם. הכל היה צריך להיות שם עכשיו שכונות יהודיות, הכל שם. כל העיר העתיק, הכל. חזר השמאלני, קרא להם, תחזרו. תחזרו, חזרו. לא צריך לספר לכם כמה סובלים מזה היום. אבל זה הכל השם מעניש אותנו. כתוב, ונאספתם אל עריכם, לאט לאט תצטמצמו. והגוי אשר בקרבך יעלה מעלה מעלה, ואתה תרד מטה מטה. ונתתי חרב נוקמת בארצכם, נקם ברית. מי עוד עושה ברית מילה חוץ מאיתנו? הישמעאלים. נקם ברית. ועל ברית מילה יושבים בארץ הקודש, זה השכר. הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם, לזרעך אתננה. בעבור מצוות ברית מילה. אז אנחנו עושים ברית מילה, זכינו לבוא לארץ. והם עושים ברית מילה בגיל יותר מאוחר, בלי פריאה, זה לא ברית לפי ההלכה. בכל זאת זה משהו, הזוהר אומר, יש להם אחיזה בארץ הקודש עד ביאת משיח. לא יעזור לך שום דבר. זהו זה, ככה זה מתנהל. אז דוד המלך אומר, אל תהיה כסוס כפרד, למה סוס זה חיה בלי אמונה. מה הפירוש? שסוס הולך לשתות באגם, תמיד היד שלו, הרגל שלו מרביצה על המים, בזמן שהוא שותה. ראיתם איך הוא עושה ככה עם הרגל? שאלתם את עצמכם למה הסוס מרביץ על המים?
מה זה שייך עכשיו לשתייה? כי הוא רואה עוד סוס בבבואה של המים, הוא רואה עכשיו זה כמו מראה. הוא לא מבין שסוס זה הוא משתקף במים. הוא חושב יש כאן עוד סוס שבא לשתות לו את המים, אז הוא מנסה להבריח אותו. עושה לו ככה, לך מפה, זה שלי. ומה עוד? שמישהו רוכב על סוס ונותן לו מכה עם המקל, עם השוט. מה הסוס עושה? רץ יותר מהר. דיו, דיו, בום, בום, הוא רץ יותר מהר. במרוצים, תראו איך הוא מרביץ לו בצד, דוקר אותו, שירוץ יותר מהר. לכאורה זה קצת מוזר. מי אמר לך שעכשיו אתה צריך לרוץ יותר מהר? נותנים לך מכה, תעמוד. תבחן את המצב, מה זה? תבחן את המצב. אלא הסוס חושב מישהו רודף אחריי ומרביץ לי. אז בוא נברח מהצרה. זה סוס, לא מבין, אני יושב עליי, איפה שאני אברח, הוא עליי. ככה בן אדם חושב שמישהו יאכל לו את הפרנסה בגלל שהוא פתח חנות בעיר, אותו דבר, או מסעדה, אותו דבר. מה, ראית בא, לקח לי את הפרנסה? הפרנסה באה מהעסק, שוטה שכמוך. פרנסה נכתבת בראש השנה. בשביל הקדוש ברוך הוא, הפרנסה שלך זה מספר. הוא מסתכל איך התנהגת השנה, איך אשתך התנהגה, מה מגיע לך, מה לא מגיע לך, ומחליט. השנה אתה מקבל 500,000 שקל, נכתב. יש לך חנות, אין לך חנות, יהיה קורונה, לא יהיה קורונה, נכתב כבר בראש השנה כמה תרוויח. תרוויח, תפסיד, תערוג את עצמך, תרוץ, תגנוב. סופו של דבר, דקה לפני ראש השנה של השנה הבאה, השם יאזן הכל לפי מה שנכתב. לא יעזור לך כלום. תהפוך את כל העולם, תהיה כישרוני, תעשה תוארים, מה שלא יהיה, תשקיע שום דבר, בסופו של דבר, אפילו אם תכניס הרבה כסף, מה יישאר לך שורה תחתונה, זה כבר כתוב. לכן אתה עורק את עצמך, אתה גונב משל עצמך. מה שגנבת, אתה צריך לקבל במילא, אז מה אתה גונב? קבל איזה עונש. ושיש לאדם איסורים, שיש לאדם איסורים, אז מה האיסורים האלה? אז הוא חושב, אני אעשה משהו, ואני אברח מהאיסורים. אני אברח מהאיסורים. אפשר לברוח מהאיסורים? אי אפשר לברוח מהאיסורים, רבותיי. אנחנו ראינו השבת בפרשה כמה דברים מאוד מעניינים. כתוב, כי תצא למלחמה על אויביך. מה זה המלחמה? חז"ל אומרים, מלחמת היצר. בן אדם יוצא עכשיו למלחמה נגד היצרים שלו, שמשמידים אותו. גאווה, קנאה, כבוד, כעס, קמצנות, צרות עין, עצלות. יש הרבה צרות בחיים. דרך אגב, כל אחד ממה שמניתי זה מחלת נפש בפני עצמה. אלה מחלות הנפש. מחלת נפש זה לא בהכרח רק אחד שמדבר עם עצמו ועושה פרצופים ומגלגל את העיניים. או סקיזופרניה, או כל מיני דיכאונות למיניהם. זה גם סוג אחר של מחלות נפש. מחלת נפש זה אדם שחייב תשומת לב כל דקה. להשתלט על השיחה, למשוך תשומת לב, שכולם ישימו לב שהוא שם, ויכבדו אותו, וישתחוו לו, ושיושיבו אותו במקום הכי חשוב, ואם מישהו לא מכבד אותו, הוא מכריז עליו מלחמת חורמה, גם אם זה אח שלו. כמה משפחות נשברו בגלל איזה גאוותן שהיה במשפחה, או רודף ממון. תראו בבית דין מה הולך. יש לי חבר, למדנו ביחד בישיבה, הוא דיין גדול פה בארץ. אומר לי, אם תראה איזה מקרים באים לי, קוראי לב, אחרי שאבא נפטר, מה הילדים שלו עושים על הכסף? חרדים. אני כבר לא מדבר על חילונים, הוא אומר. אנשים שקוראים לעצמם חרדים, מה הם עושים על הכסף? אתה לא תאמין, מה עושים? אז זה אתה רואה שהמידות רעות לא בקלות מתפטרים מהם. גם אם אתה יודע תורה, גם אם אתה אוהב את השם, גם אם אתה בא לתפילות, גם אם אתה ב4:30 בבוקר כבר בבית כנסת מתכונן לסליחות אחרי מקווה. זה לא אומר שהפסקת להיות אדם מושחת במידות. זה לא אומר, אולי אתה חרוץ, כן. במידה הזאת אתה בסדר. מה עם גאווה? מה עם כעס? מה עם רדיפת ממון? מה עם חוסר יושר? מה עם כפיות טובה? מה עם כל זה? בשביל מה באת לעולם? זה המטרה של החיים. תיקון המידות זה כל האדם. דוד המלך אומר ככה, תשמעו, במזמור הראשון כתוב צדיק
על הצדיקים, מה כתוב? כעץ שתול על פלגי מים. לא כן הרשעים. צדיק, יש לו שורשים עבים ורחבים, הם משרישים טוב באדמה, ליד אגם של מים, שתמיד יהיה להם מים והם תמיד יהיו חזקים, כי אם הם יתייבשו הם יישברו, אם יהיה יובש בעץ. זה צדיק. מה הפירוש? הוא לא זז לפי הרוח. היום הרוח נושבת לשם, הוא רץ לשם. היום האופנה רצה לשם, הוא רץ לשם. היום המציאו איזה משהו חדש, הוא רץ לשם. אלה הרשעים שהחברה מכתיבה להם איפה להיות ומה לעשות. מה הראיה? תסתכל על החילונים היום. כולם לובשים בגדים קרועים עם חורים. כשאני הייתי ילד חילוני היה מעיז ללבוש ג'ינסים עם חורים ברגליים? מי היה לו אומץ ללבוש בגדים קרועים? אם מישהו בטעות נחתך לו הג'ינס בבית ספר, היה הולך הביתה להחליף בגדים. אוי לבושה, אוי לכלימה, ללבוש בגדים של הומלס. היום האנשים הכי נחשבים במדינה מסתובבים בגדים קרועים, באים לחתונה עם ג'ינס, הברכיים בחוץ. למה? פלגמט אחד המציא את האופנה המטומטמת הזאת, וכולם אחריו. אפקט העדר, אף אחד אין לו עמוד שדרה משל עצמו. אחד החליט לכולם, יאללה, זה שחקן מפורסם, החליט, כולם אחריו. קעקועים, כשאני הייתי כאן ילד, מישהו היה לו פה קעקוע, חוץ מכמה עבריינים מפורסמים שהשתחררו מהבית סוהר, והיה להם פה שלוש נקודות. כן? לא היה לאף בן אדם במדינה קעקוע. אף אחד לא העיז. חזיר? בודדים. אחד לאלף אולי היה מעיז לגעת בחזיר. זה היה בושה נוראית לדבר על בשר לבן, זה היה רק בקיבוצים, היו צריכים ללכת להפוך, לעבור שבעה מדורי גיהנום כדי להשיג בשר לבן. איפה היה כזה דבר? 150 מסעדות חזיר ושרימס ושפנים בכל עיר היום. איפה היה כזה דבר? איזה ילדים היו עושים בגיל 10 כבר קשקושים על כל הגוף? מילא עושה קשקושים שיורדים אחרי יומיים שלוש עם סבון. נו, נכנסה ברוח שטות ויעבור עוד שבוע. אונס את עצמו להיות מקושקש כל החיים שלו בצוואר, בפנים, באצבעות. יש מטומטמים יותר מאלה, סליחה על הביטוי. גם אם זה כרגע יפה, גם אם זה כרגע מביא לך כבוד בחברה. הרי אתה, איפה השכל שלך? אתה יודע שעוד מעט זה יצא מהאופנה. ותתקע עם הצרה הזאת לכל החיים. שלא לדבר שיום אחד יחזור בתשובה והוא ירצה לבוא למקווה והילדים יעמדו שם ויגידו גוי, גוי. איזה ילד חסיד יאמין שיהודי ככה מקושקש? אני כבר היה לי מקרה עם איזה גוי אחד שהתחיל לדבר איתי בהתחלה באימיילים, אחר כך בטלפון, מתחנן להתגייר. ומה זה עירת שמיים היה לו, אוהב, לומד, מקשיב לדרשות, לא מוותר. בסוף אמרתי לו, טוב, אני תבוא לדרשה שלי ביום כך וכך, זה הכתובת, אני אכיר אותך פנים בפנים. הגיע, חשכו עיניי, כל הגוף שלו קעקועים, מכף רגל ועד ראש, ידיים, אצבעות, צוואר, הכל, אי אפשר להחביא. מילא, היה לו אחד תחת לבגדים, אי אפשר להחביא, אני רואה כולו מקושקש. אמרתי לו, אני רואה שאתה אוהב קעקועים, הוא אומר, אהבתי, בטיפשותי. השקעתי על זה אלפים רבים של דולרים, על הקשקושים המטומטמים האלה, הוא אומר לי. אמרתי לו, גם הגוף שלך גם מלא, או רק הידיים והצוואר וזה? הוא אומר לי, אין לי אינץ' בגוף בלי קעקועים. אמרתי לו, יש לך גם קעקועים לא צנועים? נגיד, אתם יודעים, יש כאלה מקעקעים, נשים בלי בגדים, כל מיני דברים. עכשיו אני כבר עושה חשבון, הוא יבוא לבית דין, אז אני עכשיו יראו אותו ככה עם הקשקושים האלה, אוי לבושה, אוי לכלימה. אז אמר לי, לא, אבל יש לי משהו יותר גרוע. אמרתי לו, מה? אומר לי, אני מתבייש אפילו להגיד לך. אמרתי לו, טוב, תצלם, תשלח לי תמונה, אני רוצה לראות לפני מה אני עומד. שלא יבוא לבית דין, יוריד את החולצה, הדיינים יעיפו אותי מהחלון. מה הבאת לנו פה? לבנות שם טוב לוקח הרבה שנים, להרוס אותו לוקח דקה. שלח לי תמונה, כל הגב שלו צלב ענק ויושקה ככה, תלוי על הצלב.
אמרתי עכשיו, חזרתי אליו, אמרתי לו, תשמע, אני נותן לך עצה חברית, לא כדאי לך להתגייר. אומר לי, למה? אמרתי לו, תחשוב איזה חיים יהיה לך. נגיד, רוב הסיכויים שלא תמצא יהודיה להתחתן איתה, כי אף יהודיה צדיקה לי מישהו עם קשקושים כאלה בכל הגוף. ואם תימצא אותה פגועת נפש, לא אמרתי לו את זה, אם תימצא אותה אחת שתסכים להתחתן איתך עם כל הצלבים האלה וכל הקשקושים, אז יהיה לך ילד, ויום אחד אתה צריך ללכת לקחת אותו לבית ספר ולהחזיר אותו מהישיבה וכו', וכל הילדים הסתכלו שאתה אבא שלו, איזה חיים יהיה לילד הזה? שאבא שלו הגיע לישיבה, כולם שם סקנים, פאות וזה, רבנים, פתאום רואים אחד ככה, כולו קשקושים בצוואר, בידיים, מלא קשקושים וזה, בא לקחת, איזה מסכן יהיה הילד הזה? איזה מסכן אתה תהיה? כל מקום שתלך, תלך למקווה, כולם יסתכלו עליך. מה אתה צריך את זה? תהיה גוי צדיק, תשמור שבע מצוות בני נוח, תלך לגן עדן של גויים, השם יודע שאתה אוהב אותו. אולי בעזרת השם יגלגל אותך בגלגול הבא שתזכה להתגייר. מה זה? הוא אמר, לקחתי את כל זה בחשבון. אין מילה שאמרת לי פה שלא חשבתי על זה. לא פרייר, יש לו שכל. הכל חשבתי, אני מוכן לסבול את כל הסבל שבעולם, רק לא למות גוי. שמעתם? אומר דוד המלך, הצדיק הוא כעץ שתול על פלגי מים, לא כן הרשעים. מה זה רשעים? כמוץ אשר תדפנו הרוח. אתם יודעים מה זה מוץ? כמו נוצות כאלה, ככה. אף ברוח בשניות, מוץ. כמו תבן. מה זה אומר עכשיו? הצדיק שתול עמוק עם שורשים. כל החלטה שלו יסודית, מוחלטת, איתנה, מוצקה. שום כוח לא יערער אותה. השקפה שלו נכונה, אמונה שלו נכונה, הוא יודע איך הדברים עובדים. הרשע הוא כמו קש שאף ברוח כל פעם לכיוון אחר, הוא מבולבל. הוא בעצמו לא יודע מה טוב, מה לא טוב. יום אחד הוא פה, יום אחד באוניברסיטה, יום אחד הוא רוצה להיות שחקן, יום אחד הוא החליט שהוא נהיה הומו. יש הרבה כאלה. אני מבולבל, אני לא יודע מה אני. כן, לא יודעים מה הם, מבולבלים. למה את לא הולכת לשידוכים? שאלתי אחת לפני חודש בניו יורק. אני לא יודעת, אני לא יודעת אם אני רוצה להתחתן. למה? עברה בילדותה טראומה נוראית עם אבא שלה. לא שאלתי יותר מדי שאלות. אני גם לפעמים לא שואל כי אני פוחד מהתשובות. הלב שלי חלש, הוא לא יכול לעמוד בזה. כמה פעמים עשיתי את הטעות הזאת, שאלתי מה, איזה טראומה, וסיפרו לי מה הם עברו, לא ישנתי יומיים אחרי זה, מרוב, הייתי אוכל את הלב שלי. עדיף לפעמים לא לשאול. טראומה, אני כבר מבין, זה משהו לא טוב. הייתי צריך שעתיים לדבר עם הבחורה הזאת, דתייה לגמרי, דתייה, נאה, צדיקה, לא רוצה לצאת לשידוכים, שנתיים כל החברות שלה התחתנו, רק היא לא הלכה לשידוך אחד. תראו מה זה. מה יכול לקרוא לילד שהאבא מבזה אותו, שלא יודע, עושים לו דברים לא טובים, או לבת. אחר כך התברר שגם אח שלה כזה, גם בחור נאה, לומד בישיבה, הכל. הייתי צריך להיות פסיכולוג שלהם, וכל הזמן לבדוק עליהם, שהיא הכינה כבר את כל האינפורמציה של השידוך, והיא כבר פנתה לשדכנית. חייב לדחוף אותה לזה. אמרתי לה, לא, יהיה לך חיים נפלאים, יהיה לך בעל צדיק, תשכחי ממה שהיה, זה לא יהיה ככה יותר. לאט לאט היא קיבלה ביטחון. תראו מה זה. מי יודע, אם היא לא הייתה מתגלגלת לדרשה הזאת, מי יודע איפה היא הייתה עוד 10-15 שנה, בת 40 ולא הלכה לזיווג אחד אפילו. ויש כאלה מתקשרים, אומרים לי, אני לא יודע או אני לא יודעת מה אני. בטח, שתפו להם 20 שנה פה את המוח עם התואבה הזאת בכל מקום. הם כבר לא יודעים. אם יש כל כך הרבה כאלה, אולי גם אני כזה. נורא והיום מה שקורה פה, רבותיי. אז ממשיך דוד המלך ואומר, יש רשעים, הם רוצים להיות טובים. רוצים לשמור מצוות.
אבל החברה סוחפת, המודה, הטלוויזיה, האוניברסיטה, השכונה, החבר'ה בעבודה, החיילים בפלוגה, סוחפים, זה מה שנקרא כמוץ, עם הרוח. איך יודעים איזה דג חי? כל הדגים באים עם הגלים לחוף. פתאום יש אחד סוחה נגד, זה חי, כולם מתים. זה שקם ואומר, מה זה, כולם עושים קעקועים, אני לא אעשה לעולם קעקוע. חצי מדינה מאשנים גרס, אני לא אגע בחיים בסמים. אנשים, כל מילה שנייה זה כללות וזה, אני לא אקלל בחיים. אנשים לובשים בגדים קרועים, אני בחיים לא אתלבש ככה. אתלבש כמו בן אדם. כל מה שאני רואה אני שוקל, טוב או רע, מה השם חושב על זה? הוא רוצה שנתלבש ככה? לא, ודאי שלא. רוצה שנחכה תרבות הגויים? ודאי שלא. רוצה שננבל את הפה? איך ירצה כזה דבר? כתוב בגמרא, ניבול פה אחד מבטל תורה של 70 שנה. לא שאתה מפסיד את הלימוד תורה, מה שלמדת שלך, גמרנו, הרווחת. מבטל את הקדושה שבנית בלימוד תורה של 70 שנה, נהיית בבסלי, יש לך הבזקים של רוח הקודש, בן אדם נכנס לחדר, אתה כבר יודע על מה הוא בא לדבר איתך. מאיפה בא לך הכוחות האלה? זה מקדושת התורה. קדושה, מקוות, לימוד, תפילה. יש לך כוחות, אתה רואה את זה. אתה לא רץ לספר לכל העולם שיש לך כל מיני נבואות קטנות. אתה שומר על זה בפרופיל נמוך. פתאום הכל הלך. אין יותר, אין סייעת הרשמיה, אין אינטואיציה, אתה כבר לא מבין כלום. למה? ניבול פה אחד ברגע של זעם. קיללת, הלך. ככה אומרים חז"ל. מוחק את הקדושה של 70 שנה, רבותיי. כמה אנשים מקללים פה עם כיפה על הראש? כמה? מבורות, אם היו יודעים איזה נזק הם עושים לנשמה שלהם. כתוב בפרשה, עכשיו מתהווה צבא, עומדים לצאת למלחמה, עומד כרוז ומכריז, מי האיש אשר בנה בית חדש ולא חנכו, ילך וישוב לביתו, פן ימות במלחמה ואיש אחר יחנכנו. אחד בנה וילה בארץ, כמה זמן לוקח לבנות בית? אני אתן לכם רמז, אני את הבית שלי באמריקה בנו מאלף עטף. היה אדמה עם עצים ענקיים, יער. החליטו, בונים פה בית. לקחו אותי לאיזה מקום אחר, עיירה קרובה, להראות לי איך יראה הבית שהוא יהיה גמור. את אותן תוכניות יש בעיירה אחרת. מוצא חן בעיניך, כן, הכל אותו, רק תחליף את הצבע הזה, אבל זה התוכנית, ככה יראה הבית, בפנים, בחוץ. אתה מוכן? שים מקדמה, נבנה לך אותו. כמה זמן הוא היה גמור? נכנסתי לגור. 4 חודשים. מהרגע שהתחילו להוריד את העצים, בית גמור עד עם דשא בגינה כבר, ועצים, והכל. 4 חודשים. כמה פה? 7 שנים. ואת המעיים שלך יוציאו פה. אישור בנייה, 1.5-2 שנים. תשנה את זה, זה לא פה, זה יותר מדי קרוב לקיר, זה ככה, פה, שם. ממהרים לך את החיים, כל מיני פקידים. הוא לא יכול לסבול את זה שאתה עובר לבית. חייב למצוא לך כל מיני דברים. תעשה את זה, אתה חייב פיתוח, תשאיר למדרכה, תחליף, זה לא אבן טובה, זה צריך להיות... מה אכפת לך עכשיו מזה? אין פה בטיחות, אין פה כלום, זה בעיה ש... לא. התקרה קצת יותר מדי גבוהה ב2 סנטימטר, תוריד אותה, תעשה תקרה חדשה. הקיר פה קצת עקום, נו, אז מה השתנה? זה לא שעכשיו גנבתי פה מקום, הפוך, זה נגדי. הקיר עקום נגדי, אז נהיה יותר חלל מעבר לקיר, אני הפסדתי מזה. לא, אבל זה לא לפי התוכנית. למה? 2 שנים תסבול לקבל אישור, ואחר כך לבנות עוד 3-4 שנים. למה? עיד אל פיטר, הערבים בחופשה, רמדאן, הערבים בחופשה, מישהו דקר מישהו, הערבים בחופשה, אישורי בנייה, הערבים בחופשה, כל פעם הערבים בחופשה, חצי מהשנה הם לא באים לעבוד. בקיצור, עד שאתה מסיים את הבנייה, עוד 2 שנים תופס 4. תביא ככה, תשנה ככה, מעקה קצת יותר מדי נמוך. אבל הדבר הכי הכי כואב,
זה כבר, איך אומרים, הקש ששבר את גב הגמל. אומר לך זה, אומר לך זה, הגדר פה, זה לא... בסדר, נכנעת, אין לך ברירה, אין עם מי לדבר, כן? בסוף הוא בא אליך, בודק את החשמל בבית. חייבים לבדוק את החשמל, שלא יהיה חס וחלילה התחשמלות, נכון? חייבים לבדוק. יש את הארון פיוזים. הארון צריך להיות, אני לא זוכר בדיוק את הגובה, נגיד 1.10 מטר מעל הקרקע. בטעות החשמלאי עשה אותו 5 סנטימטר יותר נמוך. ככה, כמו 3 אצבעות. עכשיו, מה קורה? כבר החשמלאי חתך את החוטים והם כבר נכנסו בתוך הפקק. זהו, החוט, אי אפשר להאריך אותו יותר, והוא בתוך קירות בטון. אומר לך אהרון קצת יותר מדי נמוך, הוא צריכים להגביע אותו 8 סנטימטר למעלה. אתה אומר לו, טוב, החשמלאי, זה לא אני, זה חשמלאי שקיבל כסף מלא, הוא פישל. זה חשמלאי, 40 שנה חשמלאי, לא יודע מה קרה לו, הוא טעה במדידה. אבל מה אני הרווחתי מזה? בסדר, אז מה זה מפריע? יש ארון, יש... זה כפתורים, זה לא חוטים גלויים. וגם סגור. מה? אין ברירה, אתה חייב להגביע את זה. לך עכשיו תשבור את כל הקירות בבית, לשים חוטים חדשים, כדי להאריך את זה ב8 סנטימטר, שזה יגיע לפיוז, ותסגור את כל הלבנים, ותצבע הכל מחדש, תפסיד 150 אלף שקל, בגלל שיש איזה פקיד שנשרף לו הלב שבנית הבית. הבנתם? אחר כך אומרים, למה המשיח לא בא? למה עוד מעט תהיה פה מלחמת אחים? הם שואלים אחר כך. זה המציאות של העולם. אומר הכרוז, מי האיש אשר בנה בית חדש ולא חנכו? יש אדם בנה בית, לא נכנס אליו עדיין, לא עשה חנוכת בית. לא עשה חנוכת בית. הראש שלו עכשיו, השמחה שלו בבית. זה התרגשות לעבור לבית חדש. אומרים, הראש שלו לא במלחמה עכשיו. הוא יתחבא, הוא יפחד להיכנס קרבות פנים בפנים. למה? כל מה שמעניין אותו זה מה, אני עכשיו בניתי בית כך כבר, כל כך עבדתי קשה ואני לא אזכה להיכנס אליו? אז הוא בורח, מתחבא, כבר ידעו את הפסיכולוגיה של האדם. תגיד, מי בנה בית? יאללה, אתה חופשי, לך הביתה. תאר לך עכשיו חייל צהל מגיע, אומר, אני, אבא שלי קנה לי עכשיו בית, תשחררו אותי. מה? למה אני אשחרר אותך? כי יש לי בית ועוד לא נכנסתי. היו עושים מזה את בדיחת השנה פה. לטלוויזיה זה היה מגיע. אבל ככה התורה אומרת. טוב, אחר כך כתוב, מי האיש אשר נטע כרם? שתל ענבים, עד שזה גדל, שם גדר, עצים, זה מטפס, ולא חיללו, לא התחיל עדיין, לא כתף עדיין. ילך וישוב לביתו פן ימות במלחמה, ואיש אחר יחללנו. זאת אומרת, במילים אחרות, הוא הקים ביזנס, חקלאי, נטע עצים וכו', חזק וברוך, נטע עצים, והראש שלו עכשיו ביבול. מה עכשיו אני שולחים אותי לקרב? לך לכרם. מה עוד? מי האיש אשר הרס אישה? מה זה הרס אישה? לא כמו היום הביא לה פרחים וטבעת. זה היום קוראים לזה אירוסין. מסיבת אירוסין. הרס אישה בתורה זה חופה וקידושין. שם לה טבעת על היד, הרי את מקודשת לי עם שני עדים. כל ההבדל הוא שעדיין לא נכנס איתה לאיחוד. זאת אומרת, לא עברו לגור ביחד ולא התייחדו עדיין. אבל היא כבר אשת איש לכל דבר. שם לה טבעת, הרי את מקודשת לי. זאת אומרת, זה בין החופה לבין ההגעה לבית. היום עושים את זה באותו לילה. וכדי לא לבזבז זמן, האשכנזים נכנסים מיד לחדר איחוד גם. כדי, איך אומרים? לעבור הלכה למעשה, מיד. עובר לעשייתם. ספרדים, יש כל מיני ויכוחים על זה, כן עושים, לא עושים. להלכה לא עושים חדר איחוד. יש כאלה שמערערים על זה, אומרים שגם ספרדים היו עושים. לא משנה, הנקודה היא ברורה. בין החופה לבין האיחוד, כמה שפחות זמן צריך שיהיה. כדי שיגמרו את כל מהלך הנישואים. שתתייחד לו גם בביאה. טוב. אז היו עושים היום את החופה ורק עוד 6 חודשים הם ייכנסו לבית. הוא הולך עובד תקופה, מביא כסף ואז מתחילים לבנות שקשק את הבית. זה לא היה בתים כמו היום, חימום תת-קרקעי, רעפים, אני יודע מה.
בונים, לוקחים עצים, חותכים, בונים, באים אנשים, עובדים, שמים זפת מבחוץ, יש לך בית, רצפה, חול. מה זה רצפה? מביאים מחבש, מיישרים אותה, מקשים אותה, נראה סיפור, מה זה, אישה איש מאיטליה? צ'יק צ'ק היו בונים, תוך שבוע בונים בית. כמו שאנחנו בונים סוכר, היו בונים בית. מי אשר, עכשיו אחד בנה לעצמו בית, הרס אישה, ולא לקחה, עוד לא היה ביה, ילך וישוב לביתו. למה? הראש שלו עכשיו, דבר האחרון שמעניין אותו זה המלחמה, מצידו שישרף העולם. מה הראש שלו? מתי אני אזכה להיות עם אהובתי? ככה הוא חושב. מה זה, אני רק קידשתי אותה ולוקחים אותי למלחמה? עוד לא נכנסנו לבית ביחד? הראש שלי עכשיו במלחמה? זה שיעור בפסיכולוגיה, מה שאני קורא לכם פה. התורה נותן לך עכשיו שיעור בפסיכולוגיה. איך אתה מצפה בכלל מהבן אדם שהוא עכשיו יתרכז במלחמה? כולם ימותו בגללו, הוא יברח. לא אכפת לו שיחרב העולם, שהמדינה תעלה באש. הוא מעניין אותו אשתו עכשיו בבית. ברור ופשוט. אבל יש עוד שורה והיא קצת בעייתית. מי האיש הירא ורח הלבב? מי כאן פחדן? שירים את היד. ילך וישוב לביתו. הנה יש לך פטור מצהל, לך. מי כאן, מי פוחד להיכנס לקרבות בחמאס? כל החיילים מרימים את היד. פוחדים. ראיתם את הסרטון שרץ עכשיו השבוע? עם הילד בן 15 זורק אבנים על החיילים ואיך הם ככה מתחננים על נפשם עם המגן? אחד לא הוציא רובה, הכניס לו כדור בראש. זה לא בגלל שהם פוחדים מהערבי. הם פוחדים מהערב רב, הבגץ, שהשתלט פה על המדינה. האויב שלנו זה לא הערבי הזה. מי זה הערבי הזה? בשנייה היו קוצרים אותו לפני 30 שנה. אם לא היית קוצר אותו, היית גומר את הקריירה שלך בצבא. המפקד היה אומר, אני רוצה גופות. אני רוצה גופות. איך זה שאין גופות? תכף היום מדברים פעם. שהשמאל היה בשלטון. רבין וחבריהם. היום הימין בשלטון והימין יותר שמאל מהשמאל שהיה פעם. פוחדים מהם, הם השתלטו על המדינה. אתה תראה בו, מצלמים את זה, באים לעשור אותך כמו החייל הזה שהכניס אותו שנה ומשהו לביצוע. איך? עזריה, כן. אז החיילים פוחדים, מה אני צריך את הכאב ראש הזה? מה, אני אשב עכשיו שנה בצוע, שאני יורה בו? זורקים גז מדמיע, לא מזיז לו. שבע נשמות יש לו למחבל הזה. יורים גז מדמיע, אתה רואה את האשן, עוד אחד ועוד אחד ועוד אחד, וזה לא, בכלל לא מסתובב אפילו. מרים אבנים, זורק להם על הראש. אחד בכסדה, אחד על המגן, והם כולם ככה מתחננים על נפשם. איזה כמעט 10 חיילים. מניין חיילים עם רובים ומגנים, ילד עם אבנים, עושה מכל 10 צחוק, משפיט אותם. כל העולם הערבי ביומיים האחרונות מתגלגל מצחוק עלינו. צבא של נייר, צבא של מרגרינות. אז היום, אם היה בא קרוז ואומר, מי האיש הרע הירא לבב, לא היה נשארים 20 חיילים בכל הצבא. אבל ממי הם פוחדים? מהבגץ. גם הגיבורים שיכולים בשנייה לרסס 100, אין להם בכלל בעיה, ממי הם פוחדים? מהערב רב שיושבים פה בירושלים. זה הבעיה. אז מה זה משנה? פוחדים להילחם. אבל אז לא היה בגץ ועוד לא היו הערב רב, ואפשר היה לחסל מי שבא להרוג אותך, כי הבא להורגך השכם להורגו זה ההלכה. אז ממה אתה מפחד? מהעבירות שבידו. העולם היה אחרת, אנשים ידעו שמתים מעבירות. אין הערוד ממית, החטא ממית. מה אמר רבי חנינה בן דוסה? הנה הרגל שלי בחור של הנחש. בוא נראה אם הוא יעקוץ אותי. ראה, כבוד הרב, אתה תמות, מה אתה עושה? אין הערוד ממית, החטא ממית. אני יודע, לא עשיתי אף עבירה השנה. אפילו יעקוץ אותי, לא יקרה לי כלום. למה? אם היה לי עבירות, הייתי בורח לצד השני של העולם מהערוד. בטח, אני בסכנה, אני עושה עבירות. אין הערוד ממית, החטא ממית. התאונה לא הורגת, העבירות הורגות, השבת הורג, החילולי שבת הורג. אז לכן התאונה הורגת.
אם אתה לא מחלל שבת, השם יכול לעשות שהתאונה לא תפגע בך בכלל, כלום. אתה קם. כמה פעמים אנשים נכנסו במכונית, העיף אותם, קמו כאילו לא קרה כלום. לא קרה כלום. ולפעמים משהו שנראה שולי, הבן אדם מת אחרי כמה שעות. למה? הקדוש ברוך הוא מחליט מי יחיה ומי ימות. קורונה, נכנס בחדר. חלק קיבלו ומתו, חלק קיבלו, לא קרה להם כלום, חלק אפילו לא קיבלו. היו שעות בחדר, משתעלים שם אנשים. לא קיבלו, לא נכנס בהם. נכנס ולא עשה כלום. לא הרגישו אפילו קמצוץ, שיעול קל, כלום. חום, שום דבר. ואחד, בן 40, שוכב, מחובר לבלוני חמצן, 3 חודשים בבית חולים, לא יכול לזוז. מרדימים אותו ומנשימים אותו, 3 חודשים. בן 40, לא מעשן, לא שותה, לא משחק סנוקר. אבל השם החליט לשלוח אותו לחשבון נפש בבית חולים. אם זה עזר או לא, רק השם יודע. בקיצור, רבותיי, פה לא מדובר מי מפחד מלחם באויב. מה פתאום? מדובר מי יודע שהוא עושה עבירות, עדיף שלא ילך למלחמה, למה שם מידת הדין, ומידת הדין היא פוגעת במי שעושה עבירות. אל תלך למקום של סכנה. אז היו קמים כמה חיילים. עכשיו השאלה, מה יותר גרוע? לקום ליד כולם ולהודות שאתה בא על עבירות? כל החברים שלך מסתכלים עליך, חשבו שאתה מינימום הבבא סאלי, ופתאום התברר שאתה דתי מזויף, דתי לפי דעתי. ועכשיו אתה הולך הביתה וכולם רחלים עליך. ראית אותו? איזה פרצוף דאבל פייס. אחד בפה, אחד בלב, עושה את עצמו בתפילות, מתפלל ככה וזה. מי האיש? אני, יש לי עבירות. טוב, לך הביתה. איפה היית עד עכשיו? למה שיחקת אותה צדיק? לא היה מלחמה, אז לא היה צורך להודות. מובן? אז לא, אני לא יודע מה יותר גרוע, ללכת למלחמה ולקוות שהשם ייתן לך עוד הזדמנות ולא תמות, או שלקום ולהודות שאתה רשע בתחפושת של צדיק. אני לא יודע מה יותר גרוע, אני חושב שהבושה יותר כואבת ממוות אפילו. עובדה שאנשים שעמדו לבייש אותם קפצו מהחלון, לא יכלו לעמוד בבושה. ייתכן מאוד שהרבה חיילים הלכו למלחמה ומתו רק מהבושה לא לקום ולהגיד אני בעל עבירות. לא מדובר על עבירות קטנות, לא עשית מים אחרונים. על זה לא מתים במלחמה. אבל הגמרא אומרת, אפילו דיבר בין תפילין של יד לתפילין של ראש. עכשיו אתה מניח תפילין, עומד להגיד שמה ישראל, הראש שלך כולו בתפילה. הילד שלך פתאום עבר, אבא, אמר איזה משהו, שאל אותך איזו שאלה בהלכה, ענית לו, בין תפילין של יד לראש, אפילו של רבנו תם. חס וחלילה אתה יכול למות במלחמה על דבר כזה. קל וחומר, חילול שבת ודברים כאלה, כן? לא שומע. לדבר? לערער? אין בעיה לערער. ערעור לאו כדיבור דמי. ערעור הוא לא דינו כדיבור. יש ערעור, יש דיבור ויש מעשה. זה הסדר. ממש לפני שמסיימים, אז מה המסקנה של כל זה? התורה ממשיכה, עכשיו כבר יצאת למלחמה. אז אם יצאת למלחמה, אתה צדיק או רשע? אמור להיות צדיק, כי אלה שכבר יודעים שיש להם עבירות כבר הלכו הביתה. אז זה עכשיו הכי צדיקים בארץ, יוצאים למלחמה. אז איך ייתכן עכשיו שהוא יראה איזה גויה קריסטינה, ויגיד, אני רוצה להתחתן איתה. איך? בן תורה של לפני 3,000 שנה, ששמעת הקדוש ברוך הוא מדבר בהר סיני, על אלה מדובר. ואין לו עבירות, כי עובדה שהוא יוצא למלחמה. פתאום רואה איזה גויה, עושה לו ככה, איציק. התחפף לו המוח, אומר, אני חייב, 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 אני חייב גייר אותה. מה הולך פה? אתם מבינים מה קורה פה או לא? וראית בשביה אשת יפה תואר, וחשקת בה, ולקחת לך לאישה, והלא צדיק גמור הוא, השכינה עמו, ובעזרתה ניצח במלחמה, וחוזר עם שיקסה יפה תואר הביתה. אבא שלו זה הרב, ראש ישיבה, חבר בסנהדרין. הוא מגיע, אבא,
כן, יש לי בשבילך הפתעה. מה, הבאתי את קריסטינה מניו יורק לירושלים. מסכן אבא שלו, על המקום מקבל את כיף לב מת. לא מדובר על אנשים של היום. גייר אותה, אל תדאג. חושבים שזה משחק ילדים. גייר אותה. כבוד הרב, הכרתי רוסיה, תעזור לי לגייר אותה. חושב שזה משחק קלפים פה. אז הוא חוזר עכשיו הביתה, מסכן אבא שלו, אבא שלו ששמע את בורא עולם בהר סיני. פתאום הבן שלו חזר לו עם גויה. מדברת ערבית, מדברת רוסית, מדברת לא צרפתית. מגיעה לשם עם השערות שלה וכל מיני זה, וציפורניים. מסכן האבא הזה, איזה שבר. אז זה לא חושבים שקוראים את הפרשה. נכון? לא חושבים על כל מה שמסביב. מישהו מאיתנו היה לו אומץ ללכת למלחמה, ואבא שלך הוא רב גדול וזה, ולחזור לו עם גויה משם, ואומר לו, החלטתי לגייר אותה? לא בטוח. לא יודע אם היה לנו אומץ. התשובה, רבותיי, ובזה סיימנו, התשובה, הוא יצא לבד, הוא איבד את הסביבה שלו, הוא איבד את הישיבה שלו, הוא חודשיים, שלושה, עשרה חודשים במלחמה, אין לו כבר את הלימוד הקבוע שלו, אין לו את התפילות בישיבה, אין לו את המשגיח, אין לו את אבא שלו שהוא תלמיד חכם ששם עליו את העיניים ובודק שהוא קם לנץ בבוקר, אין לו את העיר הזאת, אם זה מאה שערים או בני ברק או את השכונה, את השבתות בשכונה ושסוגרים את הרחוב. אין לו את כל זה. הוא עכשיו בקרב עם גויים, רואה את הגויים, רואה את הגויות. לאט לאט הוא מתקלקל. זה נקרא בימינו בין הזמנים. תלמיד ישיבה, שלושה שבועות בין הזמנים, חוזר לישיבה חילוני. אם חוזר. פעמים גם לא חוזר, השם ירחם. כמה חללים הפילה בין הזמנים הזה בעולם, אוי אוי אוי, כמה הפילו. כשאתה בא לרבנים הגדולים ואתה שואל אותו איך לא מבטלים את זה, מה הם אומרים? הבן אדם צריך להתפרק גם, לא יכול כל השנה ללמוד רצוף. בסוף הוא יפרוק או לגמרי, אז נותנים לו ירידה לצורך עלייה. פעם זה היה ירידה לצורך עלייה. הרב שח היה נוסע לגליל באיזה מקום שקט, עם איזה אגם, יושב שם שבועיים, לומד, מחליף אווירה מהלחץ של בני ברק, זה נקרא בין הזמנים אצל אדם גדול. אבל מה זה היום? טיול לפה וטיול לשם ומסתובב בקניון, ופתאום אחותו יש לה מחשב, והיא מראה לו עכשיו איזה תוכנית יעני על חרדים, ומזה הוא עובר לחדשות. אחר כך הוא כבר מתפלל בלי הכובע, פתאום הוא מתחיל לקצץ את הזקן, פתאום הפירות כבר נעלמו, פתאום הבלורית עלתה באיזה 7 מטר. לא צריך להיות גאון כדי לראות ירידה רוחנית אצל אדם. אני רק צריך לראות אותו, זהו. איך ראיתי אותו לפני חודש? אני רואה אותו עכשיו אחרי חודש, מיד אני יודע אם הוא בעלייה או בירידה. המראה החיצוני מעיד מיד. ואם הוא לא השתנה במראה החיצוני כי הוא פוחד מההורים או מהראש ישיבה, איך שהוא פותח את הפה, עוד 2 דקות נגלה, נתהה על קנקנו, אם הוא בעלייה או בירידה. ישר רואים, אין פה חוכמות. ישר רואים. אתה פתאום בא, רואה הבן של חבר שלך, פתאום אתה רואה לפני שנה היה בן תורה, פתאום אתה רואה הבלורית שלו עלתה איזה 0.5 מטר באוויר. אתה מבין, הילד הזה הוא כבר חילוני. לא צריך להיות גאונים גדולים כדי להבין את זה. ואם תגיד לו, בוא אני אתן לך עכשיו $200, אני אוריד לך את הבלורית, הוא לא מסכים. הוא אני מרות. אין לו פרוטה, כי אבא שלו אברך. אני אתן לך 1,000 שקל, תסכים להסתפר, לא מסכים. אז אתה כבר אמין שאבי אבות התומעה השתלט עליו. וזה בשיער, השטן, התומעה, זה הכל בשערות. הוא פרש מהחברה, אומר הרב גלינסקי. האדם המושלם שפרש מהחברה, הכל כבר יכול לקרות לו. אתם יודעים כמה אנשים היו פה בני ישיבות, נסעו לאמריקה לעבוד בעגלות. אמרו להם, אל תדאג, יש מניין, יש שיעורי תורה, יש בית כנסת, יש אוכל כשר, יש סופרמרקט כשר, תעשה פה $2,000 בשבוע. אחרי שנה אין זכר לזה שהם היו דתיים בכלל. אתה לא מכיר אותם יותר. כבר התערבבו עם הגויות,
כבר כל מה שמעניין אותם זה רק לעבוד בקניון. איך יש לו זמן לתורה? הוא פותח גמרא בכלל? כמה זה מסוכן, רבותיי. פעם שאלני אדם, מדוע אינכם מתאימים את התורה לזמן? העולם מתפתח, כבוד הרב. מספיק כבר להיות בהלכה שנכתבה בגמרא לפני 1600 שנה. מספיק. יש הרבה דתיים מודרניים, ככה מדברים. קונסרבטיביים, רפורמיים, מודרן אורתודוקס, כל מיני מקולקלים, ככה מדברים. אמרתי לו, בוא נסכים על דבר אחד, שילד גדל והנעל מתחילה ללחוץ לו על כף הרגל, גדלה לו הרגל, כן? יש שתי ברירות, או להרחיב את הנעל, בזמנם היו חותכים את הקדימה, לא היה כסף לעוד נעליים, חותכים את הקדימה, זה היה נהיה סנדל, האצבעות יוצאות החוצה. להוציא את הבוהן, או היו עושים רק חור לבוהן, כי היא הראשונה שיוצאת. ואם גם זה כבר לא מסכים, אז כבר חותכים את כל הקדימה. או שקונים נעליים חדשות למי שהיה מספיק, כן? יש עוד שתי ברירות, או שהולכים יחפים, או שסובלים. מקפלים את האצבעות וסובלים לחץ, כאבים, הרגל מתחילה להתעקם. למה לא חושבים על אפשרות חמישית? מה אתם אומרים היא האפשרות החמישית? אה? זו עין נוח, קדימה, אחורה, עצם שחותכים את הנעל זה כבר מובן. יש עוד אפשרות חמישית. טוב מאוד. למה לא נחתוך את האצבעות? נחתוך את האצבעות, ואז הנעל תתאים. מה אתה מתעלל בנעל? תוריד את האצבעות, הן המפריעות פה, הן גדלו, לא? זה הרי מוסכם שאי אפשר לעשות, נכון? אז מה המחלוקת? מה העיקר? הנעל או הרגל? מה העיקר ומה התפל? מה משרת את מה? הנעל משרת את הרגל או הרגל משרת את הנעל? מה קדם למה? התורה או בני האדם? התורה, על פי התורה העולם נבנה. הסתכל באורייתא וברא עלמא. נכון? אחד היסודות ביהדות, זו התורה לא תהיה מוחלפת לעולם. זה אחד מ-13 עיקרים של התורה, כן. אז כמובן, לפגוע בתורה ולשנות אותה, אין לאף אחד את האומץ אפילו במחשבה, כן? אנחנו חייבים להתאים את עצמנו אליה, כי נבראנו על פיה, כי העולם שלנו נברא על פיה, כי האוכל שלנו נוצר על פיה, כי הבריאות שלנו זה על פי התורה, הכל זה על פי התורה. זה הבסיס של כל הבריאה, זה הבלופרינט, זה הסרטוט הסכמטי של העולם. היעלה על הדעת שעכשיו אני, יש לי איזה בעיה עם אחד מחוקי היסוד של העולם, ואני אחריב את כל העולם כדי שיתאים לסטייה שלי? בגלל שהחלטתי לחיות עם עוד גבר במקום עם אישה, אז עכשיו אני אחליף את כל המערכת בטבע כדי שכולם ילכו בדרך שלי, יעלה על הדעת כזה דבר? מסתבר שכן. הנה, יש לך מיליונים כאלה שמנסים לשנות ולשבש את כל העולם, שיתאים למחלת נפש שלהם. ואפילו אנשים שאמורים להיות נורמליים משתפים פעולה עם הפשע הזה. זה נקרא לחתוך את האצבעות של הנעל, רבותיי. זה בדיוק מה שזה. אצלך עיקר זה האדם והתורה זה הנעל. אצלנו העיקר זה התורה והאדם זה הנעל. הבנתם מה קדם למה? הרגל או הנעל? קודם כל הרגל. שנתיים הלך יחף. אחר כך התאימו לו נעל. לכן הנעל היא השרת של הרגל. אבל מי שרוצה להגיד הפוך, אז אתה אדרבה, אתה צריך לשפץ את הרגל כדי שתתאים לנעל. הנעל אצלו זה העיקר. במילים אחרות, האדם והעולם זה העיקר, לא התורה. אז ממילא, כל יום הוא יבוא עם הצעת ייעול חדשה. יהי רצון בעזרת השם, שאנחנו, קודם כל, עוד שבועיים יום הדין, רבותיי. עוד שבועיים יום הדין. באיזה יום הדין קריטי הולך להיות? איזה יום הדין קריטי אחרי שנה שחורה כזאת. לא היה בהיסטוריה מגפה שהכתה בכל כדור הארץ בו זמנית. תמיד היה מגפה במדינה הזאת, מגפה בעיר הזאת, מגפה פה, מגפה שם. תמיד זה היה.
לא היה כזה דבר שלא היה אדם בכדור הארץ שלא נפגע, שכולם נכנסו לפחד, שהקדוש ברוך הוא סחרר את כל כדור הארץ, שהוריד את כולם עד הברכיים, שהראה לכל אדם בכדור הארץ שלמנהיגים ולחיילים ולמשטרה אין שום ערך, שראשי ממשלות ונשיאים זה נייר טואלט, שום תועלת אין בהם, לא יכולים להועיל, לא, אפילו להזיק הם לא יכולים, כי הם לא יודעים מימינם ומשמאלם מה כן, מה לא, הם בעצמם מבולבלים. וזה הקדוש ברוך הוא עשה לנו, ואם הוא עשה כזה דבר, זה סימן כנראה שהמשיח הוא ממש ממש אוטוטו בפתח. כי הקדוש ברוך הוא אף פעם לא עשה כזה מעשה דרסטי בעולם, אף פעם, 5,780 שנה לא היה כזה דבר, שהשם זעזע כל עיר, כל רחוב, כל בית, כל דירה, כל אדם ואדם, זעזע את כולם, לא היה כזה דבר. להשביץ תעופה, להשביץ ממשלות, להוריד מיליונים, להיות מובטלים, משבר כלכלי, משבר נפשי, התאבדויות, לא היה כזה דבר. אמרתי, פה הייתה שואה, הייתה שואה לעם אחד, אבל שאר העולם חגג. פה היה מלחמה בין שני מדינות, שאר העולם חגג. פה הייתה מגפה, מתו מיליונים, אבל בשאר העולם business as usual. אבל כזה דבר זה כנראה הכנה לסוף. ואמרתי את זה אתמול בדרשה בנתניה, מי יישרף לו הלב הכי הרבה? המלך אמר לחיילים, תעמדו דום, אני עוד מעט חוזר. לא יודע מתי, עוד שעה, עוד 10 שעות, מחר בבוקר, לא יודע. כשאני חוזר אני רוצה לראות את כולם עומדים, מי שיציית לפקודות יקבל פרס, ומי שלא יענש קשות. הלך המלך, עומדים 1,000 חיילים בשורה, עוברת שעה, כמה מהם התיישבו? אחד ישב, עוד 20 ישבו יחד איתו. לך תדע מתי יבוא לי, מה אני אעמוד עכשיו כל הלילה? עוד שעה, עוד 50 ישבו, עוד שעה, עוד 100 ישבו, עוד שעה, עוד 200 ישבו. עכשיו אנחנו כבר 20 שעות עומדים, יש איזה 50 חיילים עדיין כבר מתנדנדים, כואב להם הרגליים, אבל עדיין עומדים. חלפה עוד שעה, עוד 20 ישבו, עוד שעה, עוד 20 ישבו, נשארו 10 עומדים. עוד שעה חלפה, עוד 5 ישבו, 5 עומדים עכשיו. עוד שעה, עוד 2 ישבו, 3 עומדים. עוד שעה, עוד 2 ישבו, 1 עוד עומד, נכנס המלך. נכנס המלך, מכל אלה שישבו, מי יישרף לו הלב הכי הרבה מכולם? 2 האחרונים, לעולם לא יסלחו לעצמם. אלה שישבו אתמול, בסדר, לפחות ישבתי, לא עמדתי 24 שעות, הלכו לי הברכיים, אז לא, קיבלתי פרס, קיבלתי כנס, נו. מזל שישבתי מיד, לפחות, אני לא כמו הטמבל הזה, עמד 23 שעות ו-55 דקות, ואז התיישב. מי שעכשיו ירד באמונה, מי שעכשיו ירד בתורה, מי שעכשיו יעשה שטויות ועבירות, הוא הכי הרבה יסבול לעד ולעולמי עולמים. הייתי רגע לפני המשיח חרדי, הייתי בעל השקפה טובה, הייתי בעל אמונה, הייתי נותן הרבה צדקות, הייתי צנוע, הייתי מכבד תלמידי חכמים. תראה מה קרה, חודש לפני משיח באה הקורונה הזאת, גמרה לי את החיים, נכנסתי לדיכאון, תקופה לא באתי למניינים, ירדתי לגמרי ב-80% מהדרך. איזה צער יהיה לאחד כזה. 50 שנה היה דתי, סליחות, בכותל, פתאום נהיה עכשיו דתילוני. פתאום המשיח הופיע. אומר לו, אתה זוז לצד. סלקציה. אתה אשריך, בוא לפה. אתה זוז לצד. אתם מבינים מה יהיה, רבותיי? לכן אני מדרבן כל אחד ואחד. זה לא ביג דיל, שבועיים עד יום הדין ועוד כמה ימים, עוד שבוע בין ראש השנה לכיפור, מדובר כאן על 3 שבועות של עבודה קשה. אבל זה משתלם. להציל לפחות קודם כל את כל השנה הבאה, שלא יהיה לנו עוד כזו שנה שכונה ושחורה ונוראית. עוד שנה כזאת אנחנו כבר מנטלית נהיה גמורים. מנטלית, עזוב כסף. זה לא משנה גם אם אתה עושה מיליונים כרגע, מכרת 1,000,000 מסכות, התעשרת, יש גם כאלה שהתעשרו עכשיו. זה לא משנה, מנטלית, אין חתונות, אין שמחה נורמלית, אין כלום. ללכת לרופא אפשר, פגישה מראש, ואם אתה לא...
כל החיים שלך נרסו, הכל השתבש, אתה בא לישיבה, כל רגע בודקים, הנה המארגן של היום אמר, הוא פחד שיבוא מעל 50 איש. איפה, מה אני אעשה? אני יושיב אותם בחוץ, לא יודע אם יש כיסאות, 5,000 שקל כנס. מזל שיש לנו היום אמצעים טכנולוגיים, שזה מגיע לעשרות אלפים בחינם. אז בסדר, אז זה כבר לא משנה, יבוא 50, יבוא 500, זה כבר כסף קטן. מה אם לא היה את זה? אז אפילו דרשה לא היה משתלם לארגן. מבינים? בקיצור, רבותיי, המצב הוא אנוש. כל האדם יטפל בנשמתו קודם, ואז כמובן יסתכל שהוא עשה עבירה אחת, מטה את עצמו ואת כל העולם לקף חובה. עשה מצווה אחת, מטה את עצמו ואת כל העולם לקף זכות. ככה צריך להסתכל. כל פעולה ופעולה, כל תפילה ותפילה, והתפילות צריכות להיות מעומק הלב, בלב תחון ושבור. ובדמעות, ובתחנונים, ולהעריך קצת יותר מהרגיל. ממש להתחנן על נפשנו, כי העתיד של המדינה הזאת מאוד מאוד לא ברור. מאוד מאוד לא ברור. ואם לא יבוא המשיח עכשיו, מיד לאחר ראש השנה, אני כבר שואל את עצמי, אם זה יתמהמה עוד כמה שנים, כבר לא יהיה לו למי לבוא. איך שהנוער מתקלקל, ואיך שמה שהעולם עכשיו עובר, אני כבר לא יודע אם עוד 10 שנים יהיה למשיח בשביל מה לבוא בכלל. בשביל מי הוא יבוא? ל-2,000 איש? בכל העולם? בשביל מי הוא יבוא? לכן עכשיו צריכים לקרוע את השמיים, לקרוע. לקרוע את השמיים, כל אדם ואדם, ולהשפיע ולזכות את הרבים. יש כאן ספרים שלי, יש כאן דיסקים בחינם, יש USB עם 1,000 שעות דרשות, הרבה מהם זה הללול. הספר שלי, הפרק האחרון שלו, כולו הללול. עצות, איך לזכות בדין, מה זה יום הדין, למה זה עובד בצורה כזו. ספרי חיים ומתים נפתחים, צדיקים נחתמים לאלתר לחיים, רשעים לאלתר למוות, בינוניים עומדים ותלויים. נסביר את זה לעומק, מה זה כל הדברים האלה. מאוד מאוד מומלץ, ולא להתקמצן, מכספי מעשר לתת ולזכות אחרים שגם הם יזכו, שלא יתבעו, שהם יזכו לעלות לסירת הצלה. ואמר לי היום איזה אחד שתורם כל חודש הוראת קבע, אומר לי, כבוד הרב, אתה יודע, המצב הוא קשה מאוד, אני לא יודע אם יהיה לי כסף, אם נמשיך ככה, אני לא יודע אם יהיה לי כסף, מה אתה חושב שאני צריך לעשות? אמרתי לו, אתה צריך להוסיף על הצדקה החודשית. אני מתקשר לשאול אם להפסיק או לא, אתה שואל, אתה אומר לי להוסיף? אני אומר לו, אני לא אומר לך להוסיף, חז"ל אמרו להוסיף. חז"ל אמרו, רואה אדם שנכסיו בירידה ומדלדלים, מה יעשה? ירבה בצדקות. ככה אומרים חז"ל. אז מה אתה חושב, חז"ל היו טיפשים? מה, הם לא ידעו שאם עכשיו נשאר לך דוגמה $2,000 בבנק, ואם תמשיך לחלק אז לא יישאר לך כלום? הם לא ידעו שככה העולם מתנהל, ואמרו לך, לך תיתן עוד יותר צדקה. ומה, והקדוש ברוך הוא רואה שבמצב הזה אתה הולך וסומך עליו ונותן לתורה ולהחזרה ותשובה ולהציל נשמות של אחרים, למרות שזה עלול לבוא על חשבון האוכל שלך? מה אתה באמת חושב, שהקדוש ברוך הוא יתקע לך סכין בגב? אם אתה חושב שהקדוש ברוך הוא יתקע לך סכין בגב בגלל שרצת לתת עוד יותר צדקה בתקופת הקורונה שאתה מובטל, בבקשה תקרא לעצמך דתי. זה רמאות, אל תגיד שאתה דתי, תיזהר, זה שקר. כי דתי זה קודם כל בעל אמונה, אם אין לו אמונה זה לא דתי, כי לערבי מחבל יש יותר אמונה ממך. אני לא אשכח, הלכתי לקנות מאיזה ערבי אחד הציצים פה, ליד רמות. אמרתי לו, ואתה בטוח תביא לי את הכל וזה, אני משלם לך עכשיו וזהו. מסתכל על הגב, אומר לי, מה זה אתה? מה אתה חושב שאני בשביל 200 שקלים אני אסתבך עם בורא עולם? ועברו חודש, והלך והביא והכל. אז הוא יותר טוב ממך? הוא ככה מתפלל להשמיד אותנו ולשחוט אותנו? אתה רואה עליו שהוא מחבל, אתה רואה בצורה של העיניים שלו כבר איך הוא מסתכל עליך. יש את הטובים הנחמדים שהם לא מחפשים בעיות, אתה מרגיש שאתה לא מאוים, ויש את אלה שאיך שאתה רואה אותם, אתה מבין, עוד שנייה הוא שוחט אותי. הוא מראה לך את זה בעיניים, בלי צביעות. זה היה אחד מאלה. אבל מה? הוא לא יעיז לגזול. פחד מבורא עולם. עדיף שותף כזה מעכשיו איזה בוגר אוניברסיטה פה מתל אביב, איזה איציק משנקין. שרק תצא מהחנות, לא יודע מה יעלה בקופה שמה. כן? למה? אין יראת שמיים והרגוני. ככה אמר אברהם אבינו. אם יהיה יראת שמיים במקום, יש על מה לדבר. אם לא, אני מת. אין יראת שמיים.
נכון? לא אמרנו שהוא צריך לעבור את החומש, אבל נוסיף בצדקות. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מדברו. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות.